הנושא ככותרת של השיעור, עלייה להר-הבית בזמן הזה, מבחינתי היא נגזרת. זאת אומרת, ודאי שזו נפקמינה, נפקמינה משמעותית, נפקמינה עכשווית, אולי גם נפקמינה בוערת, שנוגעת אלינו כל אחד ואחד, אבל אני חושב שליבת הנושא, זה הנושא האמיתי, לא נגזרת על באמת התוכן של הדברים. אנחנו נמצאים נכנסנו לתשעת הימים, ועד השם יהפוך השם את האבל לששון ולשמחה. אבל הדיון האמיתי הוא בעצם בשאלה איפה, מה המיקום של המקדש בהר הבית, איפה בעזרת השם, שנעלה לציון ברינה, ונמדה את בית המקדש, איפה, מה המיקום הנכון של המקדש. שכמובן שהנגזרת של השאלה הזאת היא גם נפקמינה לעלייה להר. יש עוד נפקמינות לגבי העלייה, יש עוד מאוד נקודות שצריך לדון בהן, והנושא באמת הוא מורכב מנושאים בקודשים כמובן, דרך יורדיה, ועוד ועוד ככה נוגע ומשיק לנושאים אחרים. שגדרי ספקות. אז אנחנו ננסה, אני חושב שהמשימה שלקחתי לעצמי הלילה היא קצת קשה, כי מה שחשבתי לעשות זה קודם כל להציג את הנושא כפי שהוא, אבל גם לנסות, היות ובזמנו פרסמנו איזשהו מאמר בנושא, וזה גרר תגובות, קודם כל, זה גרר, אני חושב, דיון חשוב בתוככי בתי המדרש. לבירור הנושא שהוא לא, שאולי עד אז, בהרבה מהשיח, הוא לא היה שיח הלכתי, וברוך השם, הדיון הפך להיות מאוד הלכתי, הוא מברר וחשוב. וחשבתי עד כמה שידינו משגת בזמן שיש בידינו, שזה גם עוד חלק מהקושי של המשימה. אנחנו יודעים מתי אנחנו מתחילים, אנחנו יודעים מתי אנחנו נגמור מניסיון, אז אנחנו נשתדל גם את זה לתחום. אבל בתוך הזמן עומד לרשותנו, לנסות גם להעלות דברים, גם דברים חדשים שהתבררו בשנים האחרונות, וגם התייחסויות לתגובות ולניסיונות מבתי מדרש שונים, מתלמידי חכמים שונים, התייחסויות לדברים שכתבתי בזמנו. אז ננסה ככה עד כמה שידינו משגת. עוד הקדמה אחת קצרה, עד כאן היה פתיח עכשיו הקדמה. כשדנים מבחינה הלכתית לגבי עלייה להר הבית, יש לנו כמה וכמה מרכיבים מאוד משמעותיים. אנחנו נעסוק בעיקר במרכיב אחד, ולכן אני דווקא מתחיל למה שאנחנו לא נעסוק בו. המרכיבים המשמעותיים לא פחות מבחינת המחיה הלכתית. הנקודה הראשונה, השאלה הראשונה, היא שאלת התועלת לעלייה להר, שהיא בעצם מהווה את הבסיס של כל הסיבה למה בכלל עולים, האם הדבר מועיל או הדבר מזיק. עד כדי כך, אני מציג את זה כשדי שתי אפשרויות קוטביות, יש כמובן את האפשרות האמצעית, אבל אני מציע את זה ככה בשתי אפשרויות, כי פה קודם כל מדובר בשאלה של דעת תורה, עוד לפני הדיון ההלכתי שנדון בו. גם אם נאמר שזה מועיל, האם יש אפשרות לעלות, אבל בהנחה היסודית כל השאלה היא האם זה מועיל. רבבו בזמנו, כשדיברתי איתו על הנושא הזה גם, על התועלת, ואמרתי, זה חשוב לעלות להר, לפחות בכלל את הכיבוש של המקום, ושנחזיק את המקום, בבוא אמר לי שלדעתו, מי אמר שזה מועיל, אולי זה מזיק. ככה זו הייתה התגובה. אני זוכר את עצמי, בזמנו מאוד היה לי קשה עם התשובה הזאת. לא הבנתי מה זאת אומרת, מזיק, איך יכול להזיק? אנחנו צריכים לפעול כמה שיותר. והיום, ממרום גילי הצעיר, אני חושב שאני אדם עומד לדעת רבו עד 40 שנה, אבל היום אני יכול להבין, לראות בהחלט גם את הצד השני, שהוא צד לא פשוט בכלל, ואני בכלל מזכיר אותו בהתחלה, כי זה לא הדיון הנושא שלנו, אני רק
מעלה אותו כנקודה חשובה למחשבה ולעיון, וזה שוב נוגע לדעת תורה. אני לא יודע אם אתם זוכרים, כנראה שלא, לפיכת החגילאים שכאן, בזמנו כשאהוד ברק היה בקיימפ דיוויד ודלף משם, דלף משם שמדברים על הר הבית. יש איזה, הדבר הזה יצר זעזוע, אנחנו מדברים לפני למעלה 20 שנה כבר, אם אני לא טועה, יצר פשוט זעזוע מקיר לקיר. אמרנו על כל הקשת הפוליטית, חוץ ממש גורמי קיצון, אבל היה סוג של קונסנזוס. הר הבית, הר הבית בידינו, זה היה, כן, דבריו של מוטה גור עוד הידדו באוזני עם ישראל, וזה לא היה תלוי ימין שמאל, היום זה כבר כל מיני שמות חדשים של מפלגות שונות כאלה ואחרות, אבל זה לא היה תלוי בזה, באמת היה קונסנזוס, ברמה כזו או אחרת, כן? האם זה כל כך פשוט? זאת אומרת, מה קרה? מה קרה כתוצאה מזה שהתחיל לעלות להר תנועות מסוימות שנתפסות, שמייחסים אותם אל צעד מאוד מאוד מוגדר ואולי קיצוני מבחינת התפיסה של העם בכללו, צעד קיצוני במפה הפוליטית, תמחלו לי לתיאור, גם אני חלק מהתיאור הזה, כן, אנשים מזוקנים עם פאות וכיפות גדולות שעולים להר אחרי טבילה וכולי, נוצר לכאורה, אני מעלה את האפשרות המחשבה הזאת, נוצר פשוט איזה קשר, איזה לינקג' בין התפיסה הימנית, המתנחלים, זאת אומרת, עוד התנחלות, יש את ההתנחלויות ועוד התנחלות אחת של הר הבית, אז אם היום כבר נוצר מצב שאין מצב, לא יכול להיות מצב שבו אתה שמאלני בהגדרה ובעד שהר הבית יישאר בידינו. זאת אומרת, את הימני הזה, זה נהיה פשוט נכנס לתוך המחלוקת, למרכז המחלוקת הפוליטית. זה פשוט הצלחנו במרכאות להוציא את זה מהקונסנזוס הלאומי אל תוך המחלוקת הפוליטית הבוערת של יהודה ושמון, או שטחים, ככה לפי תמורת שלום, בתוך המסע מותם הפלסטינים, זה נכנס לתוך ליבת המחלוקת. שוב, זה בפרספקטיבה ארוכת שנים, ליבת של מה שקורה לחוק, כך שזה לא כל כך, זה הנקודה הראשונה שהיא לא כל כך פשוטה. זה לא, אני יודע שיש לי, לפי מה, באופן טבעי יש לנו את המחשבה שכן, זה, לפעול זה יועיל וכולי, אבל זה לא כל כך פשוט. אז זו הנקודה הראשונה, שוודאי בסיס לכל הדיון ההלכתי. הנקודה השנייה שהיא גם נוגעת לדיון ההלכתי, וגם בה לא נעסוק, זה, נגדיר את זה, המדרון החלקלק בכל נושא הפסיקה ההלכתית, שפה הוא בעצם מרכיב וגורם קריטי בעניין פסיקת ההלכה, כי אנחנו מדברים על איסורים חמורים מאוד, דאורייתא דרבנן, כרת, כן, כרת החמור, ואין פה גדרות ברורים, אין פה גבולות ברורים לכולי אלמה, כן? אין פה איזה סימונים בשטח שאפשר על פיהם לעבוד, ומדובר בשאלות של טומאה וטהרה, של התהרות לא פשוטות, כן? רק ניתן דוגמה, פעם אמר לי איזה רב שביישוב שלו עולים הרבה להר הבית, והוא אומר, משום מה, כל השאלות לגבי חציצה, באות מכיוון הנשים שטובלות הוא מקבל כל יום המון שאלות כאלה, הוא אף לא פעם אחת קיבל שאלה מכל אותם אנשים שהם להר הבית בנושא הזה משום מה, כשדובר בחששות לא פחות. אבל באמת, הזכות לשאלות הסבוכות בגדרי תומה ותארה, יש פה מדרון חלקלק לא פשוט. תן דוגמה פשוטה, מעשית, הרב ליאור שמתיר לעלות להר הבית, מתיר רק לגברים ולא לנשים. היום נסמכים על פסקו של הרב ליאור, נשים שסמכות, נכון, הוא אמר לא, ואז רגדר וכולי, והוא מנסה, ותלמידה מנסים לעצור את זה בכל צורה, אבל בפועל, ברגע שהדבר מותר, אז מבחינת האחריות ההלכתית, הדבר הזה הוא לגמרי לא פשוט. נקודה נוספת, אנחנו יודעים שהיום יש סיורים על ההר של... תודה רבה, יופי, זה... זה יש גמור, זה הכל ביחד, בסדר גמור, נסתבך את הדור.
אז יש ממש סיורים של, של חיל חינוך, כן, עולים, עולים להר, אני לא מדבר על טבילה, ובוודאי שלא נזהרים איפה שהולכים, ואנחנו מדברים על, מבחינת הפסיקה ההלכתית, מבחינת האחריות ההלכתית, זה נושא, גם אם נאמר שיודעים הכל, ויודעים איפה אפשר ללכת וכו' וכו', עדיין אין, זה לא, לא מספיק כדי להכריע מבחינת הפסיקה ההלכתית על האפשרות להגיע לרבית, בגלל שני הגורמים, שני הגורמים שדיברנו עליהם עתה, אבל לא בזה נעסוק בשיעור. אנחנו ניכנס למרכיב השלישי, לגורם השלישי, שגם הוא נוגע כמובן לשאלה ההלכתית, ונוגע לנקודה הזאת החיובית, החשובה, לא רק על הילה הרבית, אלא איפה מקום המקדש, מקומו של בית מקדשים. נתחיל מזה שכששאלתי את אבא וורם זכר צדיק לברכה, שאלתי כמה פעמים, כמובן, בעריכות על הנושא הזה, אני חייב להקדים, היות אני בשיעור הזה מתייחס גם למאמרים שנכתבו, או דברים שנכתבו כתגובות לדברים שכתבתי. יש דברים שאתה לא מאמין, אז שאתה לא רואה מול עיניך, אבל חלק מהדברים שכתבו זה שכאילו רב אברום כן התיר את העלייה להר הבית, או אמר לה שזה מותר, או להצהיר את האסור, לאסור את המותר, אם תרצו שאלה זו, אני אסביר לכם את המשפט הזה עוד מעט, מה הייתה קבלת של רב אברום. ואיך הוא הובן לא נכונה. אבל איך יכול להיות אבא אמינא כזאת, שרב אברום סבר ש, שהדבר מותר? אני לא יודע מה היום, האמת שגם היום נראה לזה כמעט על אותו מתכונת, אבל לא היה שוט בישיבה, שוט, כן, זה לא היה, לא היה מוגדר כשוט אם לא היו שתי שאלות בשוט הזה. תחלת, שאלה אחת, להר הבית. אני מדבר על שאלות עם רב אברום, כן? זאת אומרת, לא שמענו, זאת אומרת, כל תלמיד, לא מי שדיבר ודיין איתו במסע כמו שאני זכיתי לשבת איתו ולמוד איתו ולדבר איתו ולדון איתו, כל תלמיד בישיבה, אני חושב שהיה לו הזדמנות, לא פעם, לא פעם, אולי, אני לא מגזים, אולי עשרות פעמים, לשמוע את דעתו המאוד מאוד נחרצת של רב אברום בנושא הזה. כך שזה אחד הדברים המפליאים ששמעתי. אני אנסה רק להסביר אולי את המשפט הזה שצוטט פעם בשמו, שאומר שאי אפשר לאסור את המותר ולהתיר את האסור. ברור שהכוונה של רב אברום, אני חושב, הייתה כזאת שלהגיד שאסור לעלות להר הבית, זה ודאי אנחנו לא יכולים להגיד. עוד מעט נראה, חז"ל אמרו שמותר לעלות להר הבית, מותר לעלות להר הבית בטומאה, זה ודאי שמותר לעלות. אחי, אנחנו יכולים להגיד שאסור את להר הבית, ודאי שלא. מצד שני, אז אי אפשר לאסור את המותר. מצד שני, להתיר את האסור גם אי אפשר, להגיד שהיום, במציאות הנידונה כעת, שאין לנו את הגבולות ואנחנו לא יודעים איפה אפשר לעלות, אז גם אי אפשר כמובן להתיר את האסור. אז לכן בבור היה מאוד נזהר מחלט הניסוח. זה גם אני יודע, מחלט הניסוח, או דברים שנכתבו בציבור, אסור לעלות להר הבית, הדבר הזה הוא לא פשוט, חזר למשכם אותם, מותר לעלות להר הבית. הר הבית בהלכתית, מותר לעלות להר הבית. זה גם לימוד גדול וממה מוסגר. חכמים יזהרו בדבריכם. רב אברום היה מאוד מאוד מקפיד ומדקדק על, על הלשון. זכיתי לחטוף כמה הערות כאלה, גערות. ראש הישיבה זכר צדיק לברכה בנושאים כאלה ככה של... למשל, שדיברתי אותו פעם על, על הכיבוש בגוש קטיף, אז הזכרתי, אמרתי שיש פה פיקוח נפש של כלל ישראל. אמרתי, מה אמרת? אמרתי, זה שיש פיקוח נפש שנוגעת לכלל ישראל. פיקוח נפש של כלל ישראל? יש פיקוח נפש של כלל ישראל? ממש גער בי ש... מה, עיתונאים ככה מדברים? אתם יודעים חמים, צריכים לדקדק בדבריהם. ממש בגערה... שאלה פיקוח נפש, אין פיקוח נפש לכלל ישראל. כלל ישראל... או פעם מישהו אמר בבור שהייתה הפגנה גדולה, והיו שם אלפי אלפים של אנשים. מה, היו שם מיליונים? לא, אלפי אלפים. אז מה, אתה מדבר, זאת אומרת, אתה סתם מדבר? סתם מוציא מילים מהפה? אלפי אלפים, זה מיליונים, כן? להקפיד על, להקפיד על, על הדברים היוצאים מן הפה. על כל פנים, אז בנקודה הזאת הדברים אצל רב אברום הם מאוד מאוד ברורים ומאוד מאוד נחרצים. והבסיס של השיעור שאני רוצה שניכנס אליו עכשיו, זה הדברים שרב אברום היה אומר, מעבר לשאלות האחרות שאמרנו,
הוא היה אומר שאנחנו לא יכולים להיכנס להר בגלל שהמקומות מסופקים. אנחנו לא יודעים, לא ברורים לנו הגבולות של ההר. עוד מעט נראה שהדברים האלה הם לא רק שלא, כמובן כל חכמי ירושלים בדור של אברום שגדלו בירושלים ככה נקטו וסברו בצורה פשוטה. רואים את הדברים בפנים. ובגלל שהגבולות מסופקים, אנחנו לא הולכים להיכנס. הוא אמר לי, הוא סיפר לי שהוא זוכר בתור ילד, שהיו הולכים, היה מקום, שער הכותנה, באבל קטנין, עד היום, מקום הזה קיים, והיו באים לשם כדי להסתכל, כדי לראות את הר הבית, והיה סימון, היה ככה כמו איזה חבל שירד מהתקרה עם מפתח, שעד שם הם נכנסים ולא יותר. למה? כי משם חששו שכבר עולים על הר הבית. ולא היו חסרות מקוואות, ולא הייתה שום בעיה ביטחונית, אף טורקי או בריטי לא עמד שם כדי למנוע את המעבר מהחבל הזה, ובכל זאת נמנעו מלהיכנס. ולמה? אמר לי בברום, כי היה המקומות מסופקים, אנחנו לא יודעים. אז שאלתי אותו בברום, אולי מאז התחדשו כמה דברים, יש ארכיאולוגיה ואורים וכל וכל. אז הוא אמר לי ש... לא יתחדש דבר. מה שיתחדש, כן, מיוחד הנפקות ההלכתית, מה שיתחדש, זה שפחות פוחדים מקורס. ככה זה כדרכו, אמר בחידוד. פחות פוחדים מקרת. זה אולי מה שיתחדש. על בסיס הדברים האלה, אני רוצה לברר, לנסות לברר את ה... ננסה. בדקות הקרובות, לברר את... השאלה הזאת של הגבולות של הר הבית, של המקומים בהר הבית, האם יש לנו את היכולת לדעת איפה היה מקום המקדש, ומי לפי זה לדעת איפה אנחנו יכולים לעלות או לא יכולים לעלות על הר הבית. אז בואו נתחיל, בואו נכנס לתוך הדברים. זה מפה מפורסמת שעל פי העולים עולים להר היום. בעיקרון הרב ליאור שמח את ידו על המפה הזאת. אמנם בעקבות דברים שכתבנו, אז נוצרה שאלה, רגע, אמרנו שזה מהיר, אז זה ממש פרגע. נוצרה שאלה לגבי הצד המערבי. נגיע לדברים, רק נאמר את זה אם, אני לא יודע כמה נספיק היום, אז אני, כל דבר אני אומר בקצרה ומקסימום לא נספיק, אז לפחות יהיה לנו איזו אנקדוטה שאפשר ממנה לפתח, יכולו להן בדברים בעתיד. לדרכו של הרב גורן, שהרב ליאור, אמר שהוא מסתמך עליה, אז באופן פשוט בתוך הספר הוא מביא את האפשרות שהאבן שנמצאת כאן הסלע מתחת לכיפת הסלע היא מקום המזבח ולא מקום קודש קודשים כפי שמצויר כאן. כפי שאתם רואים בתמונה זה מקום קודש קודשים, לפי מה שצירו הכל כבר ברור ומבורר בתמונה הזאת, כאן הגבולות ברורים. זה קודש הקודשים, אנחנו יודעים, זה עזרת נשים, זה החיל, הדבר הכתום הזה. ובלבן זה איפה שרוב העולים להר הבית עולים, עולים מכאן וצועדים את עושים את הסיבוב ומצועדים יוצאים מכאן. יש מי שהולך ככה ישר בכחול, זו בעצם דרכו של רב גורן, שכך הוא נקט באמת להלכה וגם בספרו כך הוא נקט. והסיבה שהרב גורן באמת היה מסופק, עוד נגיע לזה בדברים בפנים, היה מסופק לגבי המיקום הזה, לא קיבל את העובדה שכאן, כמו שמצייר כאן בצורה פשוטה, ללא עוררין, שזה מקום המקדש וקודש וקודשין, ולא רק זה, אלא שהוא גם סבר שייתכן שהמקום הזה הוא בכלל מקום מזבח. אם זה מקום מזבח, אז צריך להזיז את כל הציור הזה שמאלה בשבילנו, דהיינו מערבה, ואז נוצר מצב, ויש כאן מבנים, אז נוצר מצב שיש שטח מצומצם קטן ביותר, עד 2 מטר בערך, שאפשר ללכת צמוד, שצריך ללכת ממש צמוד לקיר. בפועל, איך שעולים הרב ליאור בתלמידיו, אפשר לראות את זה מפורסם בצולם והכל, הולכים כאן בלי שום שברוחב השביל, אנשים מסביב וככה ברחבות, כשלמעשה דווקא לשיטתו של הרב גורן, הדבר הזה מאוד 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 בעייתי. אז בנו של הרב ליאור, רצה לומר בדעת הרב גורן שזה לא זו דעתו, אלא שצריך לקחת את זה עוד קצת יותר מזרחה, אבל למעשה הרב גורן כותב את הדברים בפירוש בספר. רב זלמן קורן למשל, שעסק רבות בנושא, הסכים איתי בעניין הזה בדעת הרב גורן, והאמת היא שכל הוויכוח הזה,
אין לנו כרגע זמן להאריך, אבל הטעות שנבעה בדרכו של הרב גורן נבעה מפשוט טעות דפוס במפה של, של מעתיק המפה מהספר, ששם פשוט המידות נכתבו בטעות, אבל הרב גורן קורא את הדברים מפורשים בתוך הספר, ולא רק זה, אחרי כל דין ודברים וויכוח ששאר ידעו מדעת הרב גורן, יש גבול כמה שאר ידעו מדעתו, כמה שיש מכתבים פשוטים מובורים שהוא כותב בעצמו, הוא כותב לאנשים שואלים אותו הלכה למעשה, האם אפשר להיות להר הבית, הוא כתב לא ללכת בצד המערבי, לא ללכת בצד הזה לדעתו בכלל. אז כך שיש כאן איזה תרתי דסתר, אם סומכים על הרב גורן בעניין הזה, כמו שהרב ליאור אומר, אז לכאורה אי אפשר באמת ללכת בצד הערבי, צריך להיזהר, אפשר, אבל צריך ממש להיצמד, להיצמד לכותב בצורה מוחלטת, ולא כמו שהולכים באופן פשוט ורחב. אם לא סומכים להורגון, זה כבר משהו אחר, אבל נראה בהמשך הדברים. אבל אי אפשר לחוס אחר בשתי קצותיו. זו רק הערה ראשונה על זה שבעצם הרב ליאור עקרונית שמח על המפה הזאת, אבל הדברים התבררו אחרת, עוד פעם כתוצאה מהדיון בדעת הרב גורן. על כל פנים, זו העלייה של ההר כפי שעולים היום. בואו ננסה לברר, כפי שאמרנו, רואים גם את הגבולות המבוררים, זה פשוט, זה נראה כאילו המקדש לא נמצא על מכונו, בעזרת השם שנזכה בקרוב. אבל במציאות הדברים קצת יותר מורכבים. בואו רק רקע מהיר הלכתי על הר הבית כמו שהוא, בעיקרון, כן, זה אכן עובר. זה הר הבית שאנחנו מכירים מהציור המפורסם של תפארת ישראל, נכון? אז מבחינת גדרי תומה וטהרה, שזה חשוב מאוד לדעת כדי להבין את כל הדברים, זה הר הבית, תפקומה, תפקופמה. למעשה כאן כל מי שתומה יוצאת מגופו, כל התמימים תומה כזאת, תומת קרי, תומת זהב נידה, צריכים להיטהר כדי לעלות למקום הזה, אבל תמי מת יכול לעלות, אפילו מת בעצמו. מת עצמו יכול להיות על הר הבית. כך שמבחינת היכולת, ההיתכנות הטכנית לכאורה של טהרה בזמן הזה, אין לנו בעיה אם אנחנו יכולים להיטהר מטומאה יוצאת מגופנו, כמובן מטבילה, כן? אז ממילא אנחנו יכולים לעלות למקום הזה ואין בעיה של טומאת מת, למרות שאין לנו עדיין פרה אדומה. מכאן והלאה, רק כדי שנתמצא במקום, פה הצורה היא שהשערי חולדאים בדרום, כן? שערי חולדאים בדרום, שם צפון, מזרח, מערב. אז זהו הסורג. מהסורג והלאה, בעצם פנימה אנחנו מדברים פה על החיל, כן? הסורג הקיף את העזרות וגם החיל הקיף את העזרות. חז"ל מתארים דווקא מהצד המזרחי, זה חשוב להמשך השיעור להבין, את הצדדים האלה חז"ל לא מתארים, אבל מהצד המזרחי חז"ל מתארים את החיל שהיה עשר רמה, מחלוקת ראשונים עשר רמה כמה גובה או רוחב, על כל פנים בתוך החיל היו לנו 12 מעלות, מכאן והלאה אני אכנס כמו כתיאור המשנה במסכת מידות, נכנסים כאן בשער המזרח, כל זה עזרת נשים, רבת לשקותיה של העזרה, מכאן עוד 15 מעלות לשער ניקנור, שער ניקנור זה כבר עזרת ישראל, אנחנו מדברים על 3 מעלות כאן, מחלוקת רבי אליעזר בן יעקב, חכמים, הנה המזבח, בין העולם והמזבח, הגענו לשם ונטשטש לנו המקום, וכן, יש מעלה יתרה בין העולם למזבח בכל העזרה כמובן, כן, כהנים בעלי מומים לא יכולים להיות כאן. מכאן אנחנו נראה 12 מעלות לאולם, זה האולם מן הקודש וקודש הקודשים, בסדר? כל האזור הזה אסור לטמא מת מדרבנן, בעיקרון גם החיל מהסורג והלאה אסור לטמא מת להיכנס מדרבנן וגם לגויים, יוסף מתתיהו מתאר את השלטים שהיו שם, כן, את השילוט שהיה שם ומצאו את השילוט הזה. אחד נמצא, נדמה לי, זה כתוב ביוונית, אחד נמצא במוזיאון רוקפלר ואחד בטורקיה. כדרכם הם היו לוקחים כל דבר, לקחו אליהם. אז זה נמצא מדהים, כי בעצם זה ממש שריד מבית מדרשנו, שנשאר כמעט שלם כמו שהוא, שכתוב שם שכל גוי שעובר מהמקום הזה והלאה דמו בראשו, כן, כתוב בלעז. כל זה מדרבנן. אמנם, נקודה חשובה, רב אברום דקדק בדעת רבינו חננאל, והאמת היא שכך כנראה הבין הרייב לדעת הרמב״ם, ומצאתי במארי קורקוס. זה דבר שלא יצא בזמנו של רב אברום, כשרב אברום כתב את המאמר בזמנו על רבינו חננאל,
שככה הוא מסביר באפשרות אחת בדעת הרמב״ם, שכל המקומות שפתוחים לחיל, שפתוחים לקודש, אז החיל בהם אסור מדאורייתא, בכניסה של תמימת מדאורייתא. בסדר? זה לא דרבנן, כמה שפתוחים לקודש. יש להאריך בכל נקודה שאנחנו אומרים כאן, אבל אנחנו נקצר ונעמוד בזה. לכל פעמים יוצא שעקרונית, במקום הזה והלאה, ודאי בצד המזרחי, אז מדובר בעצם באיסור דרבנן, אבל מכאן והלאה, משער ניקנור, פנימה, כל האזור ועזרת ישראל ועזרת כהנים, אנחנו מדברים כבר על איסור דאורייתא וכרת של תמימת שייכנס אל המקום הזה. אז עד כאן המציאות שאנחנו לומדים אותה מתוך המשניות של הר הבית, חמש תמה, חמש תמה, והגדרים ההלכתיים כהקדמה לכל העניין. בואו נסתכל על המשנה הידועה במסכת מידות. הר הבית היה חמש תמה, חמש תמה, הוא בא מדרום, שינו ממזרח, מקום שערו מדיעתו וכו' וכו'. נתחיל מהמשפט הראשון, שהוא בעצם מעניין אותנו, הר הבית היה חמש תמה על חמש תמה, יוצא מהמשפט הזה, יוצא מהרישה של המשנה שני דברים, שתי נגזרות. נקודה אחת יוצא שהר הבית בעצם היה ריבועי. נכון? חמש תמה על חמש תמה. הנקודה השנייה, ולא צורה אחרת. הנקודה השנייה זה שחמש מאות אמה, אם ניקח את האמה במידה הגדולה ביותר שיכולה להיות, בואו נקצין, כן, לא יקס כרגע מספרים, נניח מקסימום אנחנו נראה 300 מטר, לא יותר, זה חמש מאות אמה, ולא יותר מזה. בפועל כשמסתכלים על הר הבית היום, שני הנתונים האלה לא מתקיימים. קודם כל הר הבית כמו, אופס, סליחה, אני פה. כן? הר הבית כמו שהוא, ולכן מעטה אנחנו כבר לא נקרא לו הר הבית, כיוון שהר הבית הוא המונח המקודש של חמש תמה על חמש תמה, אולי נקרא לו, יש לך כוח גדול. אולי נקרא לו הר המוריה, כיוון שהר הזה באמת הוא כולו, באמת מגיע גם עד עיר דוד, אבל הר הבית המקודש שהיה חמש תמה על חמש תמה, אז אנחנו מדברים על מקסימום 300 מטר, 300 מטר, ריבועיים. כרגע, היום, החומה שתוחמת את הר הבית, מה שנותר ממנה, קודם כל מדובר בסוג של טרפז, ולא לא בריבוע. ודבר שני, המידות לא מתקיימות. אולי המקום היחיד שבו כן אפשר להגיע למידה דומה, מתקרבת, או מידה שהיא דומה, זה בעצם הכותל הדרומי. אנחנו מדברים פה על 280 מטר. אבל כאן אנחנו מדברים על מידות הרבה הרבה יותר גבוהות, גדולות, 470 מטר. כן, זה בכלל פשוט לא מתקרב ל-500 אמה. אז לכאורה, קודם כל, יוצא מכאן כולה, בעצם. זאת אומרת שהר הבית המקורי, הר הבית המקודש של 500 אמה, שבו בכלל מתחיל הדיון, הוא בעצם שוחה בתוך כל המתחם הזה. הוא יכול להיות בכל מקום, אבל שוחה בתוך המתחם, והמתחם עצמו, שאנחנו מכירים היום של, נקרא לו עוד פעם, הר המוריה, הוא בעצם תוחם שטח הרבה יותר גדול, שבכלל לא נכלל בתוך 500 אמה, שאפשר לעלות בלי טהרה ובלי שום דבר, כן? זה פשוט הר שלכאורה שהוקף בחומה, אבל לא חלק מהר בית המקודש. היום ההיסטוריונים, הארכיאולוגים מייחסים את הבנייה הזאת להורדוס. ברור שבזמנו של הורדוס הוא לא יכול היה להרחיב את הר הבית, ובכלל השאלה אם אפשר להרחיב את הר הבית, יש פסקי תוספות ועוד אור שמח, דיון ארוך, עוד פעם לא נכנס לשם, אבל באופן פשוט לא הייתה כאן הרחבה מבחינת הקדושה של הר הבית, זה ודאי, חמשת המאה, חמשת המאה נותרו כשהיו, אבל כנראה שנעשתה כאן איזושהי הרחבה. הפעילות הזאת, העבודה הזאת של החומה, כפי שנראית היום, מדובר בהרחבה של הורדוס. הראשון מבין תלמידי החכמים, שאלת ההשערה הזאת שהורדוס למעשה הרחיב, והרחיב מן הדרום ומן הצפון, וזאת כדי לתמוך את ההשערה שכאן בעצם מדובר במקום המקדש, היה רב טיקוצ'ינסקי. לפניו כתבו חוקרים גויים על הנקודה הזאת, ולמעשה הדבר מוזכר בספר מתתיהו, ספוס פלאביוס, שמתאר את פעולותיו של הורדוס, כותב בפירוש שהורדוס הרחיב את הר הבית. אלא מאי? שיוספוס פלאביוס, הזכרו את הנקודה הזה מעניין, כותב שהורדוס הרחיב בצפון בלבד. נקודה, לא כותב על הרחבה בדרום, כותב שהרחיב בצפון. על כל פנים, נשאלת השאלה,
היות ויש לנו תיאור של המשנה מצד אחד, והמציאות היא לכאורה אחרת לגמרי. האם יש לנו איזושהי אינדיקציה קודם, אחת המציאות, למצוא את מקום המקדש לפי מה שקיים בנתונים בשטח? כן, החומת עצמם לא נותנות לנו את האינדיקציה הזאת, אולי יש משהו אחר בשטח. למשל מבנים, המבנים של הר הבית, המבנים שאנחנו מכירים הם כמובן המבנה הזה המתומן של כיפת הסלע והמבנה של אקצה, שככל הנראה שאנחנו אומרים, זה נשמע לכם אולי מוזר, מה המבנים? המבנים האלה נבנו, נכון, שהם יחסית עתיקים, אנחנו מדברים על המקדש שהיה כמובן הרבה הרבה לפני לכאורה בניית המבנים האלה, אבל האמת היא שמבחינה ארכיאולוגית וגם מעניינת מבחינה הלכתית, הרדב"ז באחד התשובות מתייחס בדיוק לנקודה הזאת שהארכיאולוגים מתבססים עליה, והוא כותב שהרגילות הייתה לבנות על גבי מבנים שהיו כבר קיימים. והוא מתייחס, לא יודעים אם הוא זמן להגיד את זה היום, הוא מתייחס אל החומות האלה, אל המבנה הזה כאל מבנה שנבנה על גבי חומות העזרה. מה שאם נגיע עוד פעם לאנקדוטות שאני נכנס, לא מתאים היום, אנחנו יודעים היום שלא מתאים למידות, כן, של העזרה. הרדב"ז לא יכול לדעת את זה. על כל פנים, האם המבנים האלה נותנים איזושהי אינדיקציה למבנים קדומים שהיו? אז מעניין שאם כבר יש אינדיקציה למשהו, זה אולי, זה לא נראה שלאו דווקא לבית המקדש. יש גם ממצא מאוד מעניין, תגלית מעניינת של אדריכל סגיב, שתראו, המפות האלה זה ממש אחד לאחד, במיוחד כלי עמידה. אנחנו מדברים על מקדש ליופיטר, מקדש עבודה זרה שבין אדריאנוס בבעלבק. ויש דוגמאות כאלה שונות במקומות אחרים בעולם, אבל פה זה ממש מובהק. יש פה ממש דוגמה של אחד לאחד של מבנה של מקדש עבודה זרה, שאנחנו יודעים, חז"ל אומרים לנו, שאדריאנוס שחיק תמיה, מחשבו וזכרו, חרש את ההר, בנה שם בית עבודה זרה. ובאמת המבנים האלה ממש מקבילים. זאת אומרת, הדרך שהיו בונים את, מקדש, את המקדשים שלהם, הם היו עושים כזה מבנה מרובע, ומולו מבנה מתומן כזה, כן, או כמעט מתומן, לא משהו מבנה דומה, ופה באמצע היו עושים את הפסל של אדריאנוס. במיקום הזה, אתם רואים, פה זה נקרא כוס היום בהר הבית, ושם המיקום של אדריאנוס. מה שמעניין בדבר הזה, שעוד פעם, זה אדריכל סגיב, זה מדובר בהשערות ובשאלות... אבל זה נושא ארכיאולוגי, שזה גם נושא בפני עצמו שאפשר לדון עליו ולעסוק בו, אבל בכלל חשוב להבין, אני מכניס פה איזו נקודה חשובה שהיא תחרוז לנו את השיעור, אפשר לדון הרבה בארכיאולוגיה, זה מאוד חשוב, ודאי שנצטרך גם לברר דברים מציאותיים, אבל האם המציאות הקיימת היום, האם הידיעות הארכיאולוגיות היום, הן בקנה מידה הלכתי? זאת השאלה שאנחנו רוצים לדון בה כאנשי הלכה, כשאנחנו רוצים לברר את היכולת שלהם לעלות להר, או יותר מזה אפילו גם לבנות את בית המקדש. על כל פנים, מאוד מעניין, יש עדות, כן? כתב את הדברים הירונימוס, גוי שחי פה בארץ ישראל, הוא תרגם את התנ"ך ללטינית, חי בבית לחם, חי בערך כמאה... כן, 150 שנה אחרי החורבן. אנחנו מדברים על ממש, זה טרי. כן, המציאות, הר הבית שואלים ילכו בו, רב עקיבא וחבריו שאומרים את הרבה ממש, בהר הצופים, אנחנו מדברים על התקופה הזאת, קצת אחרי, ממש באזור הזה, רואים שואל יוצא מבית קודשי הקודשים, כן, יש לנו כבר מציאות נתונה של בית קודשי הקודשים, שידועה אז. ואומר הירונימוס, הפסל של... אדריאנוס קיסר נמצא על מקום קודש הקודשים. כך אומר, הוא שם את זה במקום קודש הקודשים של היהודים. כך אומר, הוא מסביר את זה על פסוק בדניאל, שיקוץ משומם. הוא מוסיף את ההערות שלו כמתוך הדברים. על כל פנים, גוי כמשיח לפי תומו, שחי ממש סמוך לחורבן, הוא אומר נתון מאוד מעניין, הוא אומר דוקטור, אומר אדריכל סגיב, רק שנייה, אנחנו יודעים איפה נמצא הפסל של אדריאנוס, איפה נמצאו הפסלים האלה במבנה, כשמדובר במבנה של מקדש יופיטר, וזה לא פה, אלא זה דווקא פה. על כל פנים, אם נחזור לענייננו, האם יש לנו איזו אינדיקציה מהמבנים, אז אין לכאורה אינדיקציה כזו, לא נוכל לבנות בניין על הבניינים הקיימים, אם נאמר את זה באופן הזה. מה כן?
האם נכון לומר שיש לנו איזושהי מסורת שעל פיה נוכל להכריע להלכה בדבר הזה, להכריע באיסורי קריטות ולהכריע על בניין המקדש? אנחנו אומרים על אותה שאלה בדיוק, זה לא נוכל לחלק בין הדברים. אם אני אומר שמותר על פי זה לעלות להר הבית, באופן ודאי אני יודע את הגבולות, אני יודע גם איפה מקום המקדש, אני יודע גם איפה המזבח, איפה קודש קודשים, אני יכול להקריב על פי זה קורבנות. האם יש לנו מסורת ברורה בנושא הזה שעל פי אנחנו יכולים ללכת? אז למעשה, חוץ מתשובת הרדב"ז שעוד נגיע אליה, אף אחד מהגדולי הראשונים והפוסקים שאנחנו מכירים עד תקופת הרדב"ז לא עסק או לא התיימר, נאמר זה ככה, להזכיר את כיפת הסלע כמקום קודש הקודשים מבחינה הלכתית, ברמה הזאת של אני יודע את המיקום עם הנגזרות ההלכתיות שלו. ברור שההתייחסות הרווחת, כמו שהיום, אני נשאל כל ילד שלומד בגן, שבא לכותל עם הגננת, איפה היה בית המקדש, אז הוא יצביע על הכיפה המוזבת היפה שנמצאת שם. וכן כל מדריך תיירים מתחיל ידבר על זה. האם זה נכנס בקנה מידה הלכתי, של מסורת הלכתית, שעל פי אפשר להכריע בסורי קריטות? התשובה היא חד משמעית לא. אנחנו יודעים שאותם נושאי מסעות שהזכירו את העניין הזה של כיפת הסלע כמקום המקדש, גם הזכירו דברים שהם שגויים לחלוטין לגבי זיהויים אחרים בארץ ישראל בכלל ובירושלים בפרט. כל מיני דברים שאין להם שחר. בוא נתאר לעצמנו, אנחנו נוחתים בספינה יודע מה, וולטר שבצרפת או מטודלה שבספרד, ומדריך תיירים לוקח אותנו ומראה לנו את זה, אנחנו לא מכירים את המקורות, ובא איזה מדריך ומראה לנו את זה, זה הר הכרמל, נבל הכרמלי, אומר, כן, כמובן זה בכלל לא היה באזור הכרמל, כמובן, כן, רק דוגמה של אחת השגיאות, ועוד ועוד שגיאות כאלה שפשוט, כי באמת לא ידעו, שהם באמת לא ידעו, הגיעו וסמכו על, שלא לדבר על, עוד פעמים הזמן להאריך בזה, ממש הכניסו אגדות נוצריות לתוך זיהויים של מקומות גם בירושלים. דברים שמקורם ודאי נוצרי ולא יהודי, אלא כל מיני מאורעות וכל מיני דברים שפשוט לא היה את היכולת, לא היה את הכלים כדי לאמוד, וגם הם, וזה נקודה מאוד משמעותית, הם לא התיימרו מעולם, כל מי שהזכיר מנושאי המסעות, נגדיר זה ככה, את המקום הזה כמקום המקדש, לא התיימר מעולם להכריע הלכתית שזה מקום קודש הקודשים. אנחנו מוצאים, עוד נגיד לזה בהמשך, שמי שכן עסק הלכתית בנושא הזה, גם בדורות הקדומים יותר וגם ודאי בדורות המאוחרים, כמו שנראה, לא היה מוכן לסמוך על אף אחד מנושאי המסעות האלה. לא הציצי לעזר, לא רב גור, לא עובדיה, וכולי וכולי. זה כי ברור שכל הדיון שדנו בו לא היה דיון ברמה ההלכתית, אלא פשוט לנושא מסעות כתיאור של מקומות. היחיד שכן דן ועוסק בזה להלכה, אגב, אם היה אחד מנושאי המסעות שכן ניסה, כך נראה מתוך דבריו, שניסה כן לברר קצת יותר על מקום קודש הקודשים, עוד פעם לא מכלל הלכתית ממש, אבל לנסות לברר מה האמת שתהיה לו נגזרת הלכתית, זה רבני עובדיה מברטנורה. ודווקא הוא, כשהוא כתב את הדברים, הוא אומר, לא זוכרת לשונה מדויקת, וחקרתי, איך לשונו, אין לי דברים בפנים, חקר לדרוש על מקום אבן השתייה, ורבים אומרים שהמקום הוא תחת הכיפה. כן? זאת אומרת, בשונה מכל ההזכורים האחרים והציינים שהוא מזכיר במסעות שלו, לא מרבים אומרים ככה, רבים אומרים ככה, אלא המוקד, זה המקום, במפה כתוב ככה, וויז אמר ככה, כן, וכולי, יש לנו את המפה, כי ככה אומרים, אבל לגבי אבן השתייה, רק שנייה, רבים אומרים שככה, כן, דרשתי וחקרתי, רבים אומרים שזה ככה, לא נוקט באופן מוחלט ומוכרע, כיוון שבאמת יש לזה נפקות מאוד כמובן משמעותית, וכדי להכריע צריך לברר ולבדוק. היחיד שאכן כן עסק מבחינה הלכתית ושמח הלכתית על העובדה שמקום קודש הקודשים נמצא אני משתמש במפה הזאת של הרב קורן, אנחנו נראה למה זה חשוב,
במקום קודש הקודש, במקום כיפת הסלף, זה בעצם מקום קודש הקודשים, זה הרדב"ז בתשובה. ועל זה שואלים אותו איפה אפשר להגיע להר הבית, אפשר להיכנס וכו' וכו'. והוא כותב שמקום קודש הקודשים, בלא ספק, הוא איפה, מה שהגויים קוראים הסחר אל סחר, תחת הכיפה, ששם עמד ארון הברית, בלא ספק, כך כותב הרדב"ז. ועם כל זאת, כל גדולי הפוסקים בדור הקודם, לא היינו לסמוך הרדב"ז הלכה למעשה. ולמה? בגלל שכמו שבפורום תאר מה שהיה בדור הקודמים, כן, וגם הפוסקים שעסקו בזה בכתב ועסקו בזה בתשובות. ולמה? משום שהתשובה הזאת בעצמה היא מלאה בסתירות וקושיות. הנה רק כדי לקחת ציטוטים קצרים מהפוסקים. הרב טיקוצ'ינסקי, אולי כדי רק לשמים את הדברים, עד כמה השתלשלו הדברים בחיית הפסיקה בדור הזה, לפני שיקרא את הדברים של הפוסקים האלה, אתם יודעים מה טוב, בואו נקרא, טוב, נקרא את הכל בשלים. הרב טיקוצ'ינסקי כותב, אחרי זה נראה גם את הרב ליאור, אבל הרב טיקוצ'ינסקי כותב, ראשית כל הוא באמת מגן על מקום קודש קודשים, בכל המאמרים שלו, ומנסה באמת להגן לעובדה שיש איזושהי מסורת שהמקום הזה במקום קודש הקודשים. אבל כשהרב טיקוצ'ינסקי בעצמו דן מבחינה הלכתית על בניית, אפשרות של בניית בית הכנסת והקרבת קורבנות או מציאת מקום המזבח על סמך המסורת הזאת, אומר הרב טיקוצ'ינסקי, אי אפשר לסמך את זה להלכה למעשה. שנית, שבכלל אין עמדת הסלע מתאימה לעמדת האבן השתייה לפי עמידה מקוטלה מזרח ומערב של הר הבית, עד שהחוקרים ביטלו מיחס אל אבן השתייה. וגם לדידי, שעמלתי על ידי שתי השערות חדשות, להתאים את קרן מעבית תרומית של המקום לגבות אל השתייה, אינן אלא השערות באין בטוחות על זה. ומכיוון שהאבן הזו אינה הוכחה על עצמה, כיצד תוכיח המקום המזבח? כן? מהעובדה שיש איזושהי מסורת, או הנהגה כזאת, לא הנהגה, אלא איזו ידיעה כזאת בעם ישראל, שככה אמרו באופן פשוט, נושאי המסעות, ועד לפסוק על פי זה הלכה למעשה, מרחק רב מאוד, והטיקוצ'ינסקי לא מוכן לסמוך על זה הלכה למעשה, הוא מנסה בדרך אחרת להגיע בדרך אחרת לחלוטין, שגם היא תמועה מאוד, אבל לא מכנס אליה עכשיו, לנסות להגיע לאולי מקומות שבהם אפשר לבנות את בית הכנסת. לא למצוא מקום קשור קשור, אבל למצוא איפה כן מקום שאולי פנוי מן העזרות. הצית אליעזר, עוד פעם אנחנו מדברים על גדולי ירושלים, גדולי ישראל שחיו בירושלים, גדלו בירושלים, כל מנהגי ירושלים, כאן הרב טיקוצ'ינסקי, אנחנו נסמכים עליו, מפיו אנו חיים. אנשים אלה גדלו בירושלים, ידעו על מה מדובר וידעו מה המנהג בירושלים. הצית אליעזר מעריך בתשובה לכתוב איך שנזהרו מלעלות להר הבית בכל הכיוונים, והיו חסידים השם מעשה שגם נזהרו אפילו בצד המזרחי, לא להתקרב בכלל לכל האזור הזה, הצד המזרחי. אני יודע באופן אישי, אתם חכם גדול, זכר צדיק לברכה. המשפחה של רבבום זצה, שגם היה מקפיד מאוד, אפילו בכל הכביש של האופל, להיזהר לו לעבור שם. הדברים ממש... עכשיו, אילו היה הייתה איזושהי מסורת לגבי מקום קודש הקודשים, שזה כיפת הסלע, לא היה מקום לכל המידות חסידות האלה ולכל כל ההרחקות האלה. אם יש מסורת ברורה שאפשר לסמוך עליה להלכה ביסורי קראת ומקום מזבח ולקרבת קורבנות. אלא ודאי שלא לא נקטו ככה, לא סברו שיש מסורות כזאת. הנה, ציצי אליעזר כותב, אין איתנו יודע מה בדיוק מקום קודש הקודשים, שמשם נמדוד את המדידות. וגם שמשות הרדב"ז ועוד קובעים שמקום השתייה איפה שנמצא כיום מסגד עומר, כן, מסגד עומר זה כיפת הסלע, ומשם צריכים איפה למדוד המדידות, אבל אחרים חולקים על ההנחה הזאת כידוע, וכולי וכולי. הרב וייס, כן, משחצי צחוק, מה דקמה אם זה הרדב"ז דנקת, לוודאי שהסלע עומד ותפילתם בעוונותינו הרבים, יהיה מן השתייה, וכולי וכולי, חוץ מזה סותר עצמו הרדב"ז מנעובי, עוד חלקו הרבה גדולים להד על הרדב"ז וזה, וספיר די אסמוך לזה לכולה, לכל השטח קיים בספק כרת, אף משום תומה לבד, זה עוד נקודה חשובה שהמחסי צחוק הולך בכיוון אחר, שכל הר הבית אסור לסבא אחרת, לא נוכל להיכנס לזה גם כמון עכשיו. הרב עובדיה בתשובה, מקום אחר כתבנו לפקפק על זה, כן? הוא מביא את ה... באמת קשה מאוד לצלצם לדעת מקום העזרות והחיל, שאף שפשוט הרדב"ז כתב שאין ספק שהבן נקראת אל סחרא, היא אבן השתייה, שאליה
היה ארון בית קודשי הקודשים, אבל במקום אחר כדאי לפקפק על זה. אנחנו מצאנו מאורים על כך. גם שדור שכותל מערבי חומת הר הבית המערבית, כן, שהוא דן פה איזה שאלה ולבין את הרדב"ז, משם חומת חיטה תקופה מה, מקום כך, אין ידוע לנו מרחק שבין הכותל המערבי לכותל בית קודשי הקודשים. אם אנחנו יודעים שהאבן הזאת היא קודש הקודשים, היא אבן השתייה, אז ידוע ובהחלט ידוע. אבל לא ידוע, אומר הרב עובדיה, אנחנו לא יכולים לסמוך לך למעשה לתשובת הרדב"ז, ובאותה מידה הרב גורן, שהרב גורן חיפש כל דרך לעלות להר הבית, ניסה בכל צורה, וגם הוא לא היה מוכן לסמוך, כמו שזכרנו קודם, הלכה למעשה לרדב"ז, שהמקום הזה הוא מקום קודש הקודשים, ויוצא מכל זה שאין לקבוע את תחומי הר הבית, המקדש, הסמך המרחקים מהסלע הנקוב, ולא לפסוק הלכות הנוגעות לאיסור כרת הסמך השערות, אין לנו אלא ללכת אחרי כל החומרות המוסמכות של הראשונים גדולי האחרונים, שיתעלות עולמם במשנה גמרא בהלכה. בניגוד לכל זה, בדורנו פשוט הלכו צעד אחד קדימה. זה גם הרב רבינוביץ' מעלה אדומים כותב לי בתשובה שהוא סומך על הרדב"ז, להלכה, וגם הרב ליאור כותב שסומך על הרדב"ז. כששאלתי את הרב ליאור איך אפשר לסמוך על הרדב"ז להלכה, אז כתב לי הרב, לכן אני המשפטי אמודה, שהאמת היא כדברי הרדב"ז, והמבנה הנקרא היום כיפת הסלע בנוי על מקום המקדש, הסוגרים האלה הם מאוד מאוד חשובות. אף על פי שלא בריר עלינו אם אבן הצחר הוא אבן השתייה או מקום השיטין, דהיינו בעצם הרב ליאור, ופה הוא מכניס את הנקודה של הרב גורן, הוא עצמו אומר, אני לא בטוח שהמקום הזה הוא מקום קודש קודשים, או מקום המזבח. אבל אם ככה, מני ובי, אני לא הבנתי, גם זה כתבתי לרב, וכתבתי גם המאמר, אז ממנה אפשר לעשות, אם יש מסורת, אז יש מסורת. אם אין מסורת, וזה לא לאו דווקא מקודש קודשים, אז מי אמר שזה, אולי זה לא קודש קודשים? מי אמר שזה מקום המזבח? אולי מקום המזבח הוא מקום אחר לגמרי. זאת אומרת, מאיך התייסי לסמוך או שיש מסורת או שאין מסורת? היא גופה, אם אני לא בטוח שזה מקום קודש קודשים, אז כבר אין מסורת בעצם. אז מה שהבן של הרב ליאור כתב, זה שהרב ליאור סבר שהאזור הזה, יש מסורת על האזור הזה. האזור הזה הוא מקום המקדש. כמובן שזה פעלה, אין לי למה להגיד שהאזור הזה מזרח-מערב אין מסורת, אבל צפון-דרום יש מסורת. באותה מידה אפשר להגיד שגם צפון-דרום אין מסורת. על כל פנים, אבל ממשיך הרב ליאור וכותב, מכל מקום, באופן כללי, זהו מקום המקדש, כן, זה חוזר למה שאמרנו קודם שהבן של הרב ליאור, כאן הוא כבר כותב את זה, על פי זה מולדים עד היכן גבול העזרה, ומחרים גודל העמל, ושתר זה כל שש שיש פה ספק, אסור להיכנס, החשש שאתה הרבה מותר להיכנס, הגרים טיקוצ'ינסקי, הגרש גורן, והרבתם הקורן שחקו, מדדו והסתמכו על קביעת הרדב"ז, הם בוודאי בעלי אחריות של פסיקה, ועסקו בנושא ברצינות עבור מעמיק ומקיף. איני סמוך ובטוח שזו האמת, קל מאוד להטיל ספקות בכל דבר, אך אין בכוחם לערער על האמת. זאת אומרת שבעצם הרב ליאור סומך על שלושה, על הרב, כמו שהוא כתב, הרב טיקוצ'ינסקי, הרב גורן, ובדרך חיים ארוכים, הרב זלמן קורן. אבל למעשה, כמו שראינו, שלושתם, זאת אומרת, הרב זלמן קורן, אנחנו אומרים על בדורנו, שחקר ובוודאי כותב שאי אפשר לסמוך להלכה על דבריו בחיית צורת עליה להר הבית, אפשר אולי לחומרה, מי שבכל מקרה חייב לעלות להר כמו אנשי ביטחון, שאז צריך לבדוק את ההשערות איפה פחות, איפה יש יותר סיכוי, פחות סיכוי, זה כבר שאלה אחרת. אבל לכתחילה לסמוך לעלות להר, ודאי שהרב זלמן קורן סובש אי אפשר לסמוך את דבריו, אבל גם הרב טיקוצ'ינסקי עצמו, כמו שקראנו קודם, כותב בפירוש שאי אפשר לסמוך על ההלכה על הקביעה הזאת. וגם הרב גורן כותב בפירוש שאי אפשר לסמוך על ההלכה על הקביעה הזאת. על כל פנים, באמת רבני דורנו הלכו צעד אחד קדימה וכן סמכו על הרב גורן, על הרדב"ז, שבת הרדב"ז, הלכה למעשה בשונה מגדולי הדורות הקודמים, שכמו שהזכרנו בסיציליאזר, הירושלמים, בסיציליאזר, בחסי צחוק, העובדיה, ורב אברום כמובן, שהזכרנו שלא היו מוכנים לסמוך על הדבר הזה הלכה למעשה, ולמעשה קבעו שאין כאן מסורת הלכתית שאפשר לסמוך עליה. אני אומר, לא רק זה, יותר מזה, רואים שגם, שלפי ידיעות שיש לנו היום, גם בתשובת הרדב"ז עצמה, חוץ מהסתירות הידועות שבתוך הרדב"ז, אני אחזור רגע לתמונה שראינו קודם, רק נסביר את הסתירות. למשל, באמת ככה חשוב שיהיה את התמונה הזאת. הרדב"ז קובע באותה תשובה. הוא לא רק קובע שכאן זה מקום קודש הקודשים, הוא קובע שהחומה הזאת היא חומת העזרה. לא חומת הר הבית, חומת העזרה. אגב, זה גם לא יכול להיות חומת הר הבית.
אם פה זה כמו גודש קודש, אם זה רחוק מדי. כן, זה, התו קופה מה זה יוצא בקצה התו קופה מה, פה זה כבר יוצא, איך שלא נגיד טעמה. פה יצא בערך החומה הצפונית. אז לא יכול להיות שפה היה קודש קודשים. אבל לא רק שהוא לא קובע שזה הר הבית, אלא הוא קובע שזה מקום העזרה. אתם יודעים מה, הוא גם קובע שזה הר הבית. הוא כותב שהיום, תחת מדרש שלמה, שמדרש שלמה זה בעצם המסגד אל אקצה בלשון הראשונים, שתחת מדרש שלמה יש עדיין כפין על גבי כפין של הר הבית. כן? כמו שאנחנו יודעים שהרמב"ם נוקט בפשט המשנה במסכת פרה, שהר הבית כולו היה בנוי כפין על גבי כפין. אז הוא אומר, הנה, רואים שגם היום יש כפין על גבי כפין. זה בכלל לא יכול להיות שזה מקום הר הבית, שמדרש שלמה של אקצה מקום הר הבית, אם אני נוקט שזה מקום קודש הקודשים, כמו שכותב הרדב"ז. מה סתירה מיניה וביה, אבל אפילו יותר מזה. הרדב"ז קובע באותה תשובה שזה מקום, ממש באותו משפט, שזה מקום קודש הקודשים, כן, אני מסתמך עכשיו על מפה של הרב זלמן קורא, שהוא ממש הניח על מפה שקיימת היום של הר הבית, זה מקום קודש הקודשים, ופה, איפה שהיה מונח הארון, במערבו של קודש הקודשים. יש לנו מחלוקת גדולה בראשונים, תוספות, רסב"א, רמב"ם, האם הארון הברית היה מונח בצד המערבי של קודש הקודשים, במרכז או בצד המזרחי? הרדב"ז באותה נשימה שהוא קובע שמקום קודש הקודשים, שזה המקום, שהאבן הזאת היא אבן השתייה, קובע שבאותו, במקום הזה, קודש הקודשים, הארון היה מונח במערבו של, של קודש הקודשים. עכשיו, הדבר הזה פשוט לא ייתכן מבחינה מציאותית. להעמיד את המקדש היום בצורה הזאת. היום אנחנו יודעים, זה הרדב"ז לא יכול היה לדעת. כיוון שהוא לא יכל כמובן למדוד את המרחק מהכותל המזרחי לכותל המערבי. אבל ששניהם הוא קובע שהם כותלי הר הבית, דרך אגב. הוא קובע ששני הכתלים האלה הם כותלי הר הבית. כן, אז על פי הנחת היסוד הזאת, אנחנו יודעים שבהכרח אם אלה כותלי הר הבית, אז זה ה-500 אמה. אוקיי? אם אנחנו מניחים שזה כותלי הר הבית, 500 אמה ככה לא יכול להיות פחות מ-58 סנטימטר. אוקיי, שיטת החזון איש. אבל יחד עם זאת, קובע הרדב"ז, שמקום ארון הברית היה בצד המערבי. עכשיו, שימו לב מה קורה, אם אני מעמיד את המקדש באופן הזה, זה ציור של רב זלמן קורן, ככה זה הדגם של רב זלמן קורן. שמתם לב משהו קצת משונה פה בציור? כל מי שאומר מסכת מידות, והרגע ראינו את הציור של בית תפארת ישראל, יש פה משהו קצת מוזר. מה מוזר? לא, שימו לב למבנה, שימו לב למבנה. תשימו לב שהלשכות הן לא בדיוק ריבועיות, לא רק הלשכות, העזרה היא לא ריבועית. תשימו לב? עכשיו, זה מאוד מוזר, כי זה כמובן סותר דברי חז"ל. חז"ל אומר שהעזרת נשים זה קוף למדי על קוף למדי. פה זה לא קוף למדי. והלשכות היו 40 על 40. הלשכה הזאת היא לא 40 על 40, זה לא יכול להיות, זה כבר טרפזי, זה לא באמת כדברי חז"ל. אבל רב זלמן קורן היה מוכרח לעשות את הדבר הזה, כי אם הוא לא יעשה את זה, תראו מה היה קורה, אם היה מיישר את זה ישר קדימה, תראו מה היה קורה, זה פשוט היה נושק לכותל המזרחי הקיים היום. עכשיו, כל זה בהנחה שארון הברית נמצא לא בצד המערבי, אלא במרכז, ואולי אפילו כן, כאן בעצם, באזור הזה של הקודש הקודשים. כך מוכרח אם זה מקורא להאמין. אבל אם ארון הברית היה בצד המערבי, זאת אומרת שאני צריך לקחת, כי כאן נמצאת אבן השתייה, כן? אז אני צריך לקחת את כל המבנה הזה ולקחת אותו עוד ימין, עוד מערבה. הכותל המזרחי של עזרת נשים פשוט פוגע בכותל, בחומה המזרחית של הר הבית. אם לא יוצא ממנו החוצה. כן? כי אני צריך פשוט לקחת את כל המבנה כמו שהוא ולקחת אותו עוד ימינה. אתם מבינים מה שאני אומר? פה זה בעצם הסלע. פה הסלע. הסלע כרגע נמצאת בצד במרכז ובצד המזרחי. של הקודש, של קודש הקודשים, אבל אם זה היה, אבן השתייה הזאת, הבליטה הזאת הייתה במערבו של קודש הקודשים, בצד הזה, אז את האבן אנחנו לא נוכל להזיז כמובן, מה שצריך להזיז זה את המבנה. אז את כל המבנה צריך להזיז בעצם מזרחה, ומה קורה? זה מתנגש עם החומה. אז זאת אומרת שיוצא שבמשפט אחד של הרדב"ז יש תרתי דסתרי באותה נשימה. אי אפשר לקבוע שאבן השתייה הזאת היא מקום קודש הקודשים, ובאותה מידה לסוג כהרמב״ם, שהארון היה מונח בצד המערבי של אבן השתייה הזאת. כי היום אנחנו יודעים מציאותי שזה פשוט לא מסתדר ביחד. עכשיו, אילו היינו מביאים את הרדב"ז לעמוד בפנינו, והיינו שואלים אותו, מורינו ורבינו,
מה שפסחת, יש סתירה באותו משפט. זאת אומרת, אי אפשר למקוד שזה מקום המקדש, שזה מקום קודש קודשים, וגם שכרמב"ם. אז יש שתי אפשרויות. או שהרמב"ז היה אומר, כנראה שהרמב"ם טועה, וצריך לעשות כמו הרצבה. כי ברור לנו שזה מקום קודש קודשים. אבל יש גם אפשרות שיהיה. יכול להיות שהרמב"ז אומר, רגע, רק שנייה, רק רגע. אנחנו פוסקים כרמב"ם בזה. ככה אנחנו נוקטים. אז זאת אומרת שזה כנראה לא מקום קודש קודשים. גם אפשרות. לכן לא נוכל לסמוך על הרדב"ז, זה רק דוגמה, יש מהרבה דוגמאות, בתשובת הרדב"ז שאי אפשר לסמוך עליה הלכה למעשה, שהמקום הזה הוא מקום קודש קודשים. אני אומר יותר מזה, היות וזמננו קצר, ואני רוצה בכל זאת להוסיף עוד דברים שלא נאמרו בשיעורים קודמים, דברים שהתחדשו, נכתבו בחוברת, אבל קשה להגיע לסוף החוברת. אז אני פשוט ארוץ קדימה רגע למשהו מעניין, שעוד פעם נוגע לידיעות הטופוגרפיות שלנו היום, של המקום, מה שלא היה יכול כמובן לדעת הרדב"ז בזמנו, אני צריך פה באמת לעקוף הרבה, מחילה. אף אחד לא מאמין שנגיע לכל הדברים האלה, אבל אוקיי, עוד קצת. הנה, שימו לב משהו מאוד מעניין. זו מפה טופוגרפית של ההר. עכשיו אתם יודעים שהחוקרים הבריטים שחקרו את ההר וחקרו את הטופוגרפיה של ההר לא באו וגילחו את האפר מההר ואת כל המינים שלה. מה שהם עשו באופן ספורדי, במקומות שונים, חפרו עד שהגיעו לסלע וסימנו את הגובה של הסלע. ולפי זה באופן משוער שיראו איך היה, מה היה הגבהים של ההר. אז זאת אומרת שיש לנו רוב המפה היא מפה משוערת, אבל ישנם נקודות מסוימות שהנקודות האלה הן לא משוערות. זה נקודות שבהן הגיע החופר, החוקר הבריטי, הגיע לנקודת סלע ומדד את הגובה מעל פני הים, ואנחנו יודעים שהדבר הזה היה, זה אבן סלע שהייתה מזמן בריאת העולם ועד היום. אז כמובן שהנקודה החשובה ביותר מבחינתנו של אבן הסלע החשופה, מבחינת הגובה של מעל פני הים, והאבן הזאת שנמצאת תחת כיפת הסלע, כן, הסחר, מה שנקרא, שזה 743.7 מעל פני הים, בסדר? לפי המדידות האלה, באופן פשוט. אבל יש לנו עוד מדידה. עוד מדידה ברורה, עוד פעם, של אבן סלע, לא השערה, אלא מדידה ידועה וברורה, וזה כאן, באזור הזה. 741.3 מעל פני הים, אוקיי? עכשיו, אנחנו מעמידים את המקום קודש הקודשים כאן, שזה בעצם בים השתייה. היות ואנחנו יודעים את יחסי המידות, את הגבהים של המקדש. הטופוגרפיה של המקדש ידועה לנו, המשנה מתארת. אם ננסה לתאר את הדברים במהירות, הרי שאנחנו יודעים שאדם שנכנס מהצד המזרחי, עולה 12 מעלות, נכון? כל עמה ושלחה הייתה חצי עמה, אז אנחנו יודעים בדיוק את הגבהים. עולה 12 מעלות של החיל, אחרי זה הולך ישר ב... אולי אם זה קרוב אז נוכל, הנה פה שלוש, זה מצוין. 12 מעלות, הולך כאן, עולה עוד 15 מעלות, עוד 3 מעלות, שאתה רואה זו מיעקב, עוד 12 מעלות, וזה בעצם הגובה של... הגובה של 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 של, של ההיכל. וכאן באיזשהו מקום בלטה אבן השתייה ג' אצבעות, עוד פעם מנחה, אם נגיד לזה היום, מנחה שאבן השתייה הייתה מן הסלע, והיא בלטה ג' אצבעות במקום קודש הקודשים. אז אם אנחנו מדברים על המבנה הטופוגרפי שאנחנו יודעים אותו היום, אז 743.7 שם זו הייתה הבליטה של מקום קודש הקודשים. מה שמאוד חשוב כאן זה מאוד מעניין, היה איזה חוקר שקראו לו דלמן, זה חוקר גרמני, שמשום המוסלמים נתנו לו להיכנס למקום קודש הקודשים. והוא בדק, הוא היה גם, היה לו ידיעות בגיאולוגיה, והוא בדק את המקום הזה, את הסלע הזה, והוא הגיע למסקנה שהסלע הזה לא היה גבוה יותר ממה שהיה, מה שיש היום. כן, על פי הבדיקות הגיאולוגיות שלו. אז יוצא שאם כן, זה הגובה המקסימלי, כפי שאנחנו רואים היום, שזה 743.7 מעל פני הים. אנחנו יכולים לחשב מה היה גובה ההזרה. כי אם זה הבליטה של שלוש אצבעות בקודש הקודשים, בואו נלך עכשיו אחורה. אנחנו נמצאים
בתוך הכהן הגדול, נמצא בתוך קודש הקודשים, ואו כדי לשפץ את הקודש הקודשים, אפשר גם להיכנס אפילו בטומאה. נכנסים לקודש הקודשים, משם אנחנו יוצאים, נגיד שיוצאים ככה ולא משלשלים אותנו מלמעלה, אז יוצאים דרך ההיכל, אנחנו עדיין באותו גובה, שנגיד 743.7, כן? 3 אצבעות זה מינימלי, אנחנו לא משמעותיים. ומשם אנחנו יורדים 12 מעלות, נכון? אני רואה את התמונה, כאן, אנחנו יורדים 12 מעלות לשטח העזרה. עכשיו אנחנו יודעים כמה זה 12 מעלות. כל שלח של מדרגה, אומרת לנו משנה, זה חצי ימה. זאת אומרת, 12 מדרגות, כמה עמוד זה? יש קצת מאוחרת, כל הכבוד, אולי רניים. שש, נכון, שש אמה. אז עכשיו בואו נבדוק את לפי מידת האמה, מה האמות השונות, איפה אמור להיות הגובה של העזרה. אם אנחנו יודעים ששבם פשוט נתרגם את זה למטרים. לפי המידה של רב זלמן קורן, שעל פי זה הוא בנה את המבנה של המקדש, ולא סתם הוא בנה על פי המידה הזאת, כמו שזו המידה שפשוט מסתדרת עם, מסתדרת עם הגבול של הרמה, ובאמת אין אפשרות לרדת נמוך יותר מ-53 סנטימטר, רב זלמן קורן לקח 57.4, זה מסתדר עם עוד דברים, לא נוכל להיכנס לזה כרגע, אבל זו המידה שהוא לקח. נוכל, בוא נבדוק על פי האמה הזאת, זו האמה של החזון איש, באופן גס, זו האמה של החזון איש, בוא נמדוד מה, איפה היה הגובה של העזרה. אז כמה עמות אמרנו זה 12 מדרגות? 6 שם. כמה זה, עכשיו בוא נראה באמת אתם מרעניים, כמה זה 57.4 כפול 6, שזה עכשיו בסנטימטרים, אני לא מצפים כמה שזה בראש, מה? אני בין... יש פה, אני לא יודע, אני אעשה איזה מחשבון, אני לא... 5.4, כן, כפול 6, אנחנו מדברים על 3.44, בסדר? זה היית די קרוב. של מטר. זאת אומרת שהמרחק מהשלוש אצבעות שבטאו בקודש הקודשים, אם ניקח 743.7 פחות 3.4 מטר, נכון? כי זה, עכשיו אנחנו עובדים את ה-12 מעלות, ומגיעים לגובה העזרה, אז מה יוצא הגובה במטרים מעל פני הים? זה אתם כבר כן יכולים לחשב. 740.2. זה הגובה. הגובה מעל פני הים, הגובה של העזרה צריך להיות 740 מטר. האבן, הסלע, לא בהשערה של וורן, לא שהחוקר הבריטי שיער, אלא הוא הגיע לסלע הזאת וסימן אותה, כי הוא סימן את הסלע שהוא הגיע לה מוצקה מששת ימי הבריאה. היא בגובה 741.3. מה זה אומר? זה אומר שאם נציב את המקדש כמו שהוא עכשיו, במקום אבן השתייה, כמו שהרדב"ז מציין בתשובה, שזה במקום אבן השתייה שאליה מונח הארון, וזה כפי הגובה הנתון היום של אבן השתייה, כפי שדלמן קובע שלא לא יכול להיות יותר גבוה, הרי שיש לנו בליטה של מטר סלע שפתאום בולט לנו בתוך העזרה. קצת פלא, נכון? אם אתה רוצה חומרת של 48. עכשיו בוא נגיד שקח משהו 48. אתה יודע, מי יותר לארג'ים? בוא ניקח 46. לקחתי את 46, יש מי שעוד יותר מקטין את דעת המה, בוא נשמע את זה אגרח נהל, ניקח מה יותר קטנה. קודם כל הדבר הזה לא ייתכן מכם מציאותית, צריך לדעת את זה עוד פעם, לא יודע כמה יכול להיכנס לזה, אבל מציאותית אי אפשר, וזה גם טעות שאני רואה אותה חזור ומדברים אליה הרבה, מנסים להעמיד דווקא כמידה של אגרח נהל, לפתור כל מיני בעיות, אבל זה לא רק שזה לא פותר, אלא זה יוצר קושי שבלתי אפשרי להעמיד ככה את המקדש במקום אבן השתייה. אם הגודל של האמה הוא 46 סנטימטר, או אפילו 48 סנטימטר, כל מה שפחות מ-53 סנטימטר, אז המקדש נתקע בסלע, האולם נתקע בסלע, אין מספיק, אין מדרון תלול מספיק של הסלע הקיים היום, כפי שאנחנו יודעים אותו, לא רק המידה הזאת שאנחנו אומרים פה של... המידה של הסלע, אלא לפי המשואה או לפי מידות אחרות. פשוט אין מספיק כלילות כדי
שטח של העזרה יוכל לעמוד במקומו. זה פשוט בלתי ישרי. על כל פנים, אבל בוא נניח, אם תרצו נוכל לעוד את זה אחרי זה, אבל לא, את פשוט לא אפשר הכל. אם יהיה זמן, אולי אפילו תוך, בוא נראה עד כמה נספיק. הדברים האלה זה דברים, זה דברים, לא חדור דברים חדשים. זה הרב זלמן קורן מברק כותב בספרו, לפני הרבה מאוד שנים, שפשוט מתחת 50 סנטימטר אי אפשר מציאותית להעמיד ככה דוד אש. זה לא... אגב, זה עצמו כבר קושייה. זה עצמו קושייה, עוד לפני שניגע בזה. כי הרי אנחנו יודעים שמסורת גדולה וחשובה בעם ישראל, בהרבה קהילות, דווקא כמו הגרח נאה, של 48, אולי אפילו פחד מ-48, לפי הדרם שמצאו וכו', זה נושא ארוך בפני עצמו, שזה בעצם 46.5 אולי. וזה עצמו מקשה על האפשרות, לא מקשה, בלתי אפשרי, להעמיד באופן כזה את, את המידש במקום. אם כן, עוד פעם, זה השערה שאני רוצה להגיד, אולי, אולי חומה אחת צריך להרחיב אותה הרבה יותר ממה שהייתה, דבר שלא קיים, לא מוזכר בשום מקום, ולהפך מוזכר אולי ההפך. בדרך הקודש של רב חיים אלפנדרי. לא משנה, עוד פעם, המצאות שאפשר להמציא, הרבה המצאות אפשר להמציא, המציאות הפשוטה אי אפשר להעמיד ככה את המידש במקום הזה, פשוט אי אפשר. לא, כי המשנה אומרת, רגע, הנקודה במקום, עוד פעם, לא מבין את השאלה. המקום הגבוה, אני יודע שיש שמן, המקום הנמוך, יכול להיות שהיה באמת שמטר אף פעם מעט. לא, כי יש לנו גובה של, של רצפת העזרה. גובה רצפת העזרה שהייתה שטוחה, שעליה אנחנו קוראים כמובן, ולא רק הייתה שטוחה, הייתה כנראה כפין על גבי כפין, שזה עוד יותר, זאת עוד יותר נמוך, אבל גובה רצפת העזרה שהייתה שטוחה, הייתה צריכה להיות, אם אנחנו אומרים, אם זה הגובה המקסימלי, הייתה צריכה להיות ב-740.256. זה הגובה הישר, השטח הישר. אז לא יכול להיות שיש שם איזו בליטה שיוצאת החוצה, יותר גבוהה מזה. יכול להיות שהכל היה יותר גבוה. אם הכל היה יותר גבוה, אז האבן הייתה צריכה להיות יותר גבוה, הסלע היה צריך להיות יותר גבוה. אבן השקיעה כן בגובה. לא, לא, לא. עוד פעם, נעשה את החשבון. אבן, הגובה פה, צריך את המבנה הטופוגרפי, אבל הגובה פה, כדי שהוא יהיה תואם לגובה פה, אז המרחק צריך להיות מרחק של 6 אמה. בסדר? דיינו, מהגובה הקיים כאן, סליחה, אני יורד במעלות, 12 מעלות, דיינו 6 אמה, ומגיע למשטח הישר של העזרה. אוקיי? אז פשוט מה, צריך לחשב 6 אמה מתחת לגובה של 743.7, נכון? 6 אמה במידה הזו של 57, מתחת ל-743.7, מגיע ל-740. בסדר? פחות מהקיים, פחות מהסלע הקיים. לא יכול להיות. מי אמר ש? וורן. המדידה, המודד, החוקר הבריטי, שחקר... איזה סלע? הסלע אבן השתייה? הסלע השני. אז החוקר הבריטי, שזה המידע שיש לנו היום, לפני מה שנה, שכולנו מסתמכים על המידע הזה, בכלל כל המדינה הטופוגרפית של הר, מסתמכים עליו, זה הממצא שלו. לפי זה הוא עשה, לפי זה הוא שיער את כל הגבהים של הר. הוא סימן פה, הנקודות שיש במפה הזאת, הן נקודות של סלעים שהוא נתקע בהם, הוא חפר. הוא חפר, הגיע לסלע, ועל פי זה בנה את כל מידת ההשערה שלו, כמו שהוא הגיע לסלע, סלע ההר, סלע האם של ההר. אז יש כמה נקודות שהוא הגיע לסלע האם, ועל פי זה הוא קבע. אז באמת כששאלתי את זלמן קורן על זה, אז הוא אמר לי, אולי הם חשבו שזה סלע האם, אבל אולי באמת זה לא סלע האם. אולי כשזה, אז אולי, אני לא אומר, יכול להיות. אבל האם נוכל לקבוע מסמרות להלכה עד שאנחנו לא באים לבדוק את זה? אתה לא לבדוק את הנקודה הזאת? יש כאן שאלה מציאותית, יש כאן מציאות שסותרת את האפשרות שזה מקום קודש קודשי. עכשיו, גם אם נקטין את מידת האמה, בואו נניח שהיה אפשר להעמיד ככה את המידה, שאי אפשר, אבל היה רק בשביל לסבר את אוזלנו. בואו נקטין את זה ל-46 סנטימטר, אוקיי? אז 6 אמה כפול 46 זה 2.76, אוקיי? אז ניקח 736.7. פחות 2.76, ואנחנו מגיעים ל-740.94, אוקיי? גם כאן יש לנו עדיין, אמנם מידה קטנה, אבל עדיין יש לנו בליטה של אבן, פתאום זאת אומרת הסטטים של המקדש, שכחו איזה קטע קטן של אבן, שאופ, בולט לנו, שהכהן נכשל בה רגע עם ה... כשהוא הולך יחף, אז הוא נכשל באבן הזה, לא ישרו את זה, שכחו ליישר את הקטע הקטן הזה. כן, ודאי שיש פה, לא, ודאי אם נאמר שהכיפין לגבי כיפין הכל היה, ודאי שזה בלתי אפשרי. אבל גם אם לא, זה לא הגיוני, שפתאום באמצע העזרה, אופ, יהיה לנו איזו בליטה של 30 סנטימטר.
אומרים לו, 30 סנטימטר שבלטה, אז זאת, הופ, פתאום בליטה של איזה סלע בתוך המקדש ששכחו ליישר אותה. אז הדבר הזה זוקק ברור, שאנחנו לא אומרים, לא שאנחנו יכולים עכשיו להכריע גם הפוך, כי הנה חינמי, יכול להיות שנבדוק, ונמצא שאכן וורן טעה, כן? או שנגיע למסקנה אחרת מדלמן, שאולי באמת כיפת הסלע, הסלע עצמה הייתה גבוהה יותר ממה שיש היום, ולצערנו אבן השתייה לא בגובה, נניח אם זה אבן השתייה, לא בגובה שהיה. זה יכול להיות. אבל האם עד שלא נברר את זה, האם עד שלא נברר את זה נוכל להכריע הלכה למעשה? ודאי שלא. בכלל אני רוצה לתת יסוד שגם אמור לחרוז, ואם לא מספיק לומר אותו מספיק בימים, אז כבר עכשיו אני אומר אותו על דעת זה שמודעה רבה שזה חורז את כל, את כל השיעור, שצריך לדעת, אני גם זה מאוד התפלאתי. רבנים שהתייחסו לזה אמרו מה זאת אומרת, אנחנו בהרבה מקומות רואים שמקילים אפילו בספקות קרץ, מקילים בספקות קרץ ומכריעים להלכה כשיטות שונות בספקות קרץ, והנה יש לנו דוגמה בלכות שבת, עם החוקת רבינותם והגאונים על, על מתי יצאת הכוכבים, רשות הרבים שאתה יחיד וכל מיני דוגמות. ואני אומר, בואי סי, אין לזה שום קשר. ברור שאנחנו מכריעים במחלקות ראשונים, תנאים, אחרונים, הלכה למעשה גם בענייני קריטות, זה נכון. אבל בשאלה מציאותית שאפשר עוד לברר, שיש לברר ואפשר וגם יתברר בוודאי בעתיד, ודאי שאנחנו לא יכולים להכריע להלכה למעשה, קודם אנחנו לא עוברים את המציאות. אם יש לי פה חתיכה של בשר, ומתחת לחתיכה כתוב אם זה קשר או טרף, אני יכול עכשיו לראי רגע, בנס פייקס, כן, בודאי, שואלה, כן, גם מכלים, תיקח את החתיכה ותהפוך אותה. תסתכל, אם זה קשה או תרב. המציאות הזאת, המציאות של הר הבית, היא מציאות שאפשר וצריך, ועזרת השם נזכה בקרוב, גם לברר ולחקור ולבדוק. וכמו שעשו מבית שני, שבדקו ומצאו את היסודות, כמו שהגמרא אומרת, ועל פי זה בנו את הבית. בעזרת השם נוכל למצוא, נוכל לברר ולמצוא את הדברים, והדברים יתבהרו, גם אם יכולנו להצליח, אז יבוא משיח ויברר, אז זה כבר שאלה אחרת, אני אגיד ראש המשיח, אבל הדברים יתבהרו, בעזרת השם. ודאי כל עוד יש לנו אפשרות לברר, זה דבר שאפשר לברר אותם. נתונים האלה הם נתונים שאפשר לברר בקל, רק טכנית לא נותנים לו לברר אותם. אז ודאי שאפשר, אי אפשר להכריע לך למעשה, בשאלה מציאותית, במחלוקת ראשונים, או במציאות, בכל שאלה אחרת שאני אגיד למציאות. אז זו רק דוגמה, כן. לגבי, אם אנחנו נניח שאבן, האבן בתוך כיפת הסלע היא לא אבן השנייה, זה יוצא שיש אבן ענקית מאוד שבאמצע הר הבית יש אבן ענקית? ההנחת היסוד שלך שזה אמצע הר הבית היא מעניינת, אבל אם נאמר שזה הר הבית לא היה, אולי היה במקום קצת אחר, זה לא אמצע הר הבית. זה אולי במקום צפוני של הר הבית, ויש לנו תיאורים באמת של סלע, דווקא יוספוס פלביוס מתאר שבצפון מערב הר הבית היה סלע בגובה 50 אמה, שעל זה נבנה המגדל, מגדל שמירה ששתלטו עליו הרומאים וכולי, אבל אנטוניה, הכל השאלה איפה היה הר הבית המקודש. יש פה הנחת יסוד שצריך לעיין בה. נוסף על זה, משהו מאוד בהחלט מעניין שצריך לדון בו, הרב גורן מניח, זה עוד דבר שמשום היום, כהנחת יסוד לא אומרים ומפחדים לומר, ולהפך, אומרים, לא יכול להיות. אבל הרב גורן כן מניח ככה, באמת שמציאותית מצאנו את הדברים האלה גם בהיסטוריה, באופן כללי וגם להר הבית עצמו. הרב גורן מניח שבהחלט יכול להיות שהמציאות הטופוגרפית והר הבית השתנתה. ומה שנמצא היום, הסלע שנמצא היום, הוא לא בהכרח כמובן שמה שנמוך לא יוגבה, אבל יכול להיות שהיו סלעים אחרים גבוהים יותר שהם נחו. אני לא שומע? רעידת אדמה, גם שנמוך יכול לקבוע. אין לחינמי, אוקיי, אבל בוא, זה כבר אין לחינמי, גם יכול להיות. כמה, אני לא יודע. כמה יכול להיות, אני לא יודע. אבל מצינו גם היסטורית שעשו דברים כאלה הרבה. יוספוס פלביוס מתאר ששמעון הצדיק, לא צדיק, שמעון החשמונאי, קטש, הוריד את אבן הסלע של ההר, כדי שהחקרה לא תהיה גבוהה יותר מהמקדש. אגב, זה גם נקודה מעניינת, דיגו אנחנו נוגעים אחר מיני, עכשיו אנחנו נוגעים בכל מיני נקודות. אתם יודעים איפה היום מזהים את החקרה? החקרה הייתה, מה הייתה החקרה? החקרה הייתה מבנה יווני, שבאמת חלש על המקדש. חלש על המקדש, והיוונים היו, הסוס שלויס מתאר שהיוונים היו מסתכלים משם אל המקדש, וזה הפריע מאוד
לחשמונאים, יורים, כן, הם מפריעים מאוד לחשמונאים, איך יכול להיות שיש משהו יותר גבוה מהמקדש, ש... ולכן פשוט הורידו אותו. היום מזהים את החקרה, אתם יודעים איפה? בחינם גבעתי. מי עושה רבה גבעתי? מי שהיה פעם בעיר דוד? כמובן, נכון? חניון גבעתי שם ממול. אתם יודעים מה המרחק מחניון גבעתי לכיפת הסלע? זה בלתי אפשרי שמשם הדבר הזה יחלוש על המקדש, אם אנחנו מדברים על מרחק כל כך גדול ומרחק בגבהים כל כך עצום. אבל עוד נקודה למחשבה. על כל פנים, אנחנו באמת... מה המרחק? מרחק גדול, אני לא יודע מרחק, אפשר להסכים במפה. חניון גבעתי, אתה יודע איפה זה? אוקיי, אמרי עיר דוד וכיפת הסלע. בהזדמנות נראה את המפה. על כל פנים, מרחק גדול מאוד. מרחק גדול, מה זה? מי יודע את הגובה של לבין השתייה? מי יודע את הגובה? גם, בורן ודלמן. זה בעצם בורן. כמובן שכל הדברים האלה אפשר גם לטעון אחרת ואפשר לטעון שם מדידות אחרות, אפשר הרבה דברים. אבל כל הדברים האלה צורכים בדיקה, צריכים לבדוק את זה. אפשר להשאיר את זה ככה, או לסמוך על זה בלי שאנחנו בודקים. כל פנים. בואו נמשיך הלאה, בכל זאת, בסדר? רק נקודה ש... רגע, איך אני חוזר? כמו שאני חוזר עכשיו אחורה? כן, אני חוזר אחורה. אז למעשה, חוץ מתשובת הרדב"ז, כמה זמן יש לנו? טוב. חוץ מתשובת הרדב"ז, אנחנו לא מוצאים מישהו שהלכתית קבע שמקום קודש הקודשים הוא באמת אבן השתייה. ואדרבה, לא רק שאנחנו לא מוצאים דבר כזה, אנחנו מוצאים למעשה הפוך. אנחנו מוצאים בראשונים, אחד מרבותינו הראשונים, שעסק מבחינה הלכתית בהר הבית, ועסק בכל באזור של ירושלים, וזיהה מקומות בירושלים. וזיהה את מקומות בחומת הר הבית, שהוא קודם כל לא, בוא נאמר ככה, לא רק שהוא לא מזכיר את כיפת הסלע במקום קודש הקודשים, יוצא מדבריו שמקום קודש הקודשים בהכרח היה במקום אחר בהר הבית ולא ב, לא בכיפת הסלע. אני מדבר על רבי אשתוריה פרחי, בעל הכפתור הפרח. הוא הגיע לארץ ישראל כ-200 שנה לפני תשובת הרדב"ז, לפני הרדב"ז, לפני תשובת הרדב"ז נכתבה, והוא מתאר את הר הבית, והמדהים, קודם כל, לפני מה שהוא כן כותב, עצם העובדה שלא מציין בכלל את כיפת הסלע שהייתה קיימת כבר 600 שנה לפני שהוא הגיע לירושלים, כשהוא דן בכל דבר שזז בירושלים, ממערת צדקיהו ועד... חולדן, ויאה, והכל. ממש דן בכל דבר, שזה לא מסכים בכלל. זה עצמו מורה כאלף עדים שלא הייתה מסורת ברורה על מקום קודש הקודשים. בעל הכפתור הפרח ודאי היה בקשר ישיר עם חכמי ירושלים, הוא כותב את זה בתוך הספר, הוא כותב שהוא נתן למישהו מחכמי ירושלים לעבור על הספר שלו, כן? הוא כותב לגבי הלכות מגילה, דבר מעניין, לא נקרא לזה לכל פנים. הוא בקשר עם חכמי ירושלים, ודאי מודע למסורת, עוסק בשאלה הלכתית, ולא מזכיר במילה את כיפת הסלע. עכשיו לא רק זה, האמת היא שאם כיפת הסלע הייתה מקום קודש הקודשים, לדעת הכפתור הפרח, זה היה פותר לו את כל הבעיות שבהם הוא דן. הוא היה יכול למחוק ככה כמה פסקאות בספר שלו, לחסוך דיו ועמל. כי הכפתור הפרח דן בשאלה מאוד מעניינת. הוא אומר, אני רואה את חומות הר הבית, ואני מסתפק ושואל, רגע, מי אמר שהחומות האלה שאני רואה הן חומות הר הבית? לחקור, לשאול על הראשונות, כפי שצריך באמת ברור הלכתי. לא, רגע, יש לנו מסורת. רגע, מי אמר? בוא נברר את זה. מי אמר שבאמת הדבר הזה הוא, כי יש לך דנים במישור ההלכתי, והוא דן בשעה הלכתית, עד היכן מותר להתקרב, זה מה שהוא דן, עד היכן מותר ללכת. אז שואל בעל הכפתור הפרח, רגע, מי אמר שאלה כותלי הר הבית ולא כותלי העזרה? אומר הכפתור הפרח, שתי תשובות יש לבדר. דבר ראשון, מבחינת האורך. מוכרחים לומר, היות ואני יודע שהאורך של כותל העזרה הוא קוף למדי המה. והאורך פה הוא הרבה יותר. ואני יודע גם את האורך כאן, כן, בהנחה שמניח אותו, אני מצייר כאילו פה היה המקדש, כדי שלהבין עד כמה שהדבר היה פותר את הבעיה. אני יודע את האורכים,
אז ברור שהאורך הזה יותר ארוך, ברור שהאורך הזה יותר ארוך, לא יכול להיות שהכותל הזה הוא כותל העזרה, בהכרח הוא כותל הר הבית. עוד ראייה, אומר הכפתור הופך, ראייה טופוגרפית. אם נסתכל בהיקש חיפושי, כלשון הכפתור הופך לטופוגרפיה כנראה, אם נסתכל נראה שבעצם הגובה פה שיורד לגיא בן הינום, כן, יש פה איזו ירידה כלולה מאוד מאוד של הר ברמה מאוד, ברמה מסיבית, כן, שהר יורד באופן מאוד מאוד תלול, לא הגיוני שכזה שינוי משמעותי יהיה. דיברנו קודם על שינויים כאלה של כמה מטרים, שינוי כזה שפתאום יהפוך להיות פה עמק, לא יודע, כתוצאה מירידת אדמה, אז כדי כך לא נראה שהדבר הזה הוא סביר, זה אומר בעל כפתור הופך, יש שתי הדברים האלה ביחד, לא הגיוני, אילו זה היה כותל העזרה, אז פה היה צריך להימשך מישור של הר הבית. היות ופה זה פשוט יורד למטה בצורה דרסטית, אז בהכרח זה לא הר הבית בעצם מסתיים כאן, וזה כותל העזרה, אוקיי? זה כל זה מעריך, כתור הופך, להוכיח שהכללים האלה הם כותלי הר הבית ולא כותלי העזרה. עכשיו אני שואל אותך, אילו הייתה מסורת שהמקום הזה הוא מקום קודש הקודשים? האם יעלה על הדעת שהחומות האלה הם חומות העזרה ולא חומות הר הבית? תראו את התמונה של... רגע, אני לא יודע איפה שמתי את זה. הרוב... אולי מהמשך כרגע. כן. הנה התמונה שאיתה התחלנו. נכון? אז זאת אומרת שפה יש מסורת שזה מקום קודש הקודשים. זה חומת העזרה. זו חומת העזרה, כן? על זה מדבר כפתור הופך, לא עזרת נשים על חומת העזרה. האם יעלה לדעת שזה וזה חומת העזרה ולא חומת הר הבית? פשוט דובר, לא צריך את כל הרי לא טופוגרפי ולא האורך, פשוט דובר שלא יעלה לדעת בכלל. כי זה פשוט לא נמצא במיקום, זה רחוק מדי מקום קודש קודשים, המסור לנו מדורי דורות שזה מקום קודש קודשים, הידוע שפיר אפשר להיות להר, ואפשר להקריא קומנות וכו' וכו'. אלא ודאי שלא, כפי שמבואר, שגם הוא לא הזכיר זו במילה, אבל אפילו יותר מזה, ודאי שלא הייתה כל מסעות הלכתית, לא שלא עסקו, גם בימה שכפתור הופך, נושא המסעות והמדריכים ובגנים אמרו שבכל כל שקודשים זה שם, נכון. אבל, ויכול להיות, בהחלט יכול להיות שזה שם. אבל האם זה מספיק, האם זה נכנס מפני מידי הלכתי, כשאנחנו דברים עכשיו להלכה, על... למשל, האם מותר להתקרב לכתלים האלה או לא, או האם מותר לעלות להר הבית, או איפה נקריב קורבנות, זה לא מספיק, אומר בעצם הכפתור, זה לא מספיק. צריך ברור הלכתי שהדבר הזה במקום קודש קודשים. אבל לא רק זה. מה זה? אולי זה סתם חומות. זה, אז ההנחה הפשוטה, קודם כל, זה גם שאלה שלי שלה. והשלה כותב, וגם משם מבואר, כדברינו, עוד מהכדברי הרבה יותר מוכר מכפתור הופך, כמובן, וגם יותר מוכר מהרדבז, אז מוכרח גם שהוא לא נקד כמו הרדבז. השלב אומר, אנחנו יודעים, יש לנו מסורת על הכותל המערבי, אמנם לא נדע איפה מקום המקדש, כותב בספרו שאנחנו לא יודעים מקום המקדש, עוד פעם, עוד... אבל אנחנו יודעים על הכתלים האלה, אנחנו יודעים, הרבה יותר קל שתשמר מסורת על מבנה גדול, שהיה קיים, אפשר לראות אותו גם עם מרחקים, וגם כשלא נמצאים בירושלים, והיו תקופות שיהודים לא היו בירושלים לצערנו, ולא הורשו יהודים לכנס לירושלים. אז זה אפשר ודאי לשמור על מסורת, לשמור על הר, שזה ההר שמדובר, מאשר לשמור על איזה נקודת ציון של מקום שנחרש, שהוא כולו, שאין שם נקודת ציון שאפשר לייחס אליה. וזה כן אומר, יש לנו מסורת, אנחנו יודעים שהחומות האלה הן חומות של הר הבית. גם הכפתור הופך הניח כאן אחת יסוד, יש כאן הר שאנחנו יודעים שהוא הר המוריה, ויש כאן חומות שמקיפות אותו. אז, ואנחנו רואים גם שערים, הוא באמת שואל, אומר, רגע, מי אמר שאלה חומות עזרה ולא חומות הר הבית? אז אומר, מה שאומר, ואז אומר, עוד היום ניכר שער שער למזרח, וגם אני רואה את שער חולדה, ואני רואה את שער קיפונוס למערב. הוא ממש רואה את השערים, שחכמים מתארים במשנה. שער טדי בצפון חרב, כן, זאת אומרת שאין שער, אין שם חומה. אבל את השערים אחרים הוא מתאר, הוא אומר שהוא רואה אותם. אז כן, אני חינם, אני יכול לברר ולראות, ויש לי את המציאות שלפי אני רואה שאלה חומות הר הבית. אבל מעניין, אני בכל זאת, אני נקבע כלל שאלה אם כן זה שאלה ממש בוערת, אז אם אפשר להמשיך, אז נמשיך בכל זאת בסדר, כי יש שנספיק כמה שיותר, ואל תדעו, יש שאלות אחרי זה, שרוצה, אני כבר צופה את הוותיקין שמתקרב, אבל הכל מעניין, בואו נשיג את זה לכל הקהל הקודש, שיוכל
ולכן דרי שהוא רוצה, כשנסיים את הנקודות העיקריות, אז לא רק שהכפתור הופך לא מזכיר את מקום כיפת הסלע, ולא רק שהוא היה יכול לפתור את הבעיות שלו אילו הייתה מסורת כזאת, מוכרח שלא הייתה מסורת כזאת, מדבריו יוצא שמקום המקדש באמת היה במקום אחר, ולא כדברי הרדב"ז, וזה עוד פעם 200 שנה לפני הרדב"ז. הכפתור הופך, כשהוא מדבר על השערים האלה שהזכרנו, שמהם, שאותם הוא מזהה, אומר הכפתור בפרח, נתחיל, כן, עוד היום, אם נצטעת פה את לשנו, עוד היום ניכר שער שושן למזרח. ואם תחלק זה הכותל לשלושה חלקים, יהיה זה הפתח בחלק הראשון מצד קרן מזרחי דרומי. זאת אומרת, הוא נותן לנו מראה מקום. איפה אני רואה את שער שושן? אז פה המפה היא קצת, זה קצת מבלבל, כי המפה פה יש שם של הרב גורן, אז הצפון דרום השתנה פה. אז רק כדי שנמקם את עצמנו, זה הדרום, בסדר? פה זה אל-אקצה, זה כיפת הסלע, בסדר? זה הכותל המערבי, אוקיי? אנחנו ממוקמים, וזה הצד המזרחי עם שער החמים. אז אומר, הוא בעצם עומד הכפתור הפרח כאן ומסתכל על החומה המזרחית. כי הוא מדבר על שער שושן בחומה המזרחית, אוקיי? אז הוא אומר, אני מסתכל ואני רואה, הנה, הנה הכותל, אם תחלק זה הכותל לשלושה חלקים, יהיה זה הפתח בחלק הראשון, מצד קרן מזרחי דרומי, זהו קרן מזרחי דרומי, וזה הפתח נמצא בתוך החלק הזה, כן, בשליש הראשון. עכשיו, למה שער שושן הוא כל כך קריטי? כי שער שושן, המשנה ביום אומרת לנו שהוא עמד באופן ישר, מכוון, מזרח מערב, אל מקום קודש הקודשים. כן, נוכח פני אוהל מועד, נכון? כש... בעדיפות מוכן המקדש, כש... שרפו את הפרה, נכון, כן, שרף את הפרה, ממש מול קודש הקודשים. אז זאת אומרת ששער שושן, אם אני יודע את מיקומו של שער שושן, אז אני באמת יודע את מיקומו, איפה נמצא קודש הקודשים, איפה נמצא המקדש. ואם הכפתור הופך אומר לי, או, סליחה, אם הכפתור הופך אומר לי, שהשער הזה נמצא בשליש הראשון מצד קרן מזרחי דרומי, זאת אומרת שמקום המקדש נמצא בשליש הדרומי של המתחם. לא... לא בכיפת הסלע, אלא דווקא בשליש הדרומי. הדבר הזה מסתדר גם עם המשך הדברים של הכפתור הופך. כי לא רק שער שושן הוא מזהה, הוא גם אומר, וכן ניכרים שערי חולדה לדרום. כן, הנה, אלה שערי חולדה. עד היום אנחנו יודעים, יש לנו את השער הכפול, השער המשולש. הוא אומר, אני רואה את שערי חולדה. אם אלה שערי חולדה, לא יכול להיות שזה... כיפת הסלע, שכיפת הסלע היא אבן השתייה. כי שערי חולדה אלו שערים שנמצאים על חומת הר הבית. חומת הר הבית תחמה את התף קופמה. חומת הר הבית לא הייתה רחוקה מהתף קופמה, לא היה איזה רווח בין התף קופמה לחומת הר הבית, זה מפורש בגמר בתמיד. חומת הר הבית תחמה את התף קופמה. אז אם אלה שערי חולדה, אז בהכרח ניקח 500 אמה, כמה שלא נאריך ונגדיל את ה-500 אמה, עדיין זה לא המיקום הזה של אם כאן היה מקדש, המיקום הזה לא ייתכן. הוא לא מסתדר מיחסי של המשלה, הוא בוא מן הדרום וכו'. זה פשוט לא נכנס לתוך המשלה. זה לא יכול להיות, זה צפוני מדי. ולכן, עוד פעם, לא יכול להיות, אם זה את שערי חולדה כשערים, כשערים כאן, אז לא יכול להיות שזה, שזו, זה מקום קודש של השם. סליחה? מה בתוך השליש הדרומי? בהכרח, לפי כפתור הופך, ככה יוצא. זה יכול להסתדר, אנחנו לא יודעים, כן, בהכרח יכול להסתדר. אז למה הוא לא זיהה את הגבולות על פי שער שושן? גבולות של מה? זה לא עוזר לי לגבולות. כי אם אני לא יודע איפה המקדש... שער שושן כנגד קודש הקודשים. אבל אני לא יודע איפה קודש הקודשים. נניח, אין לו שום... אין לו שום... איפה שער שושן, כמובן, כי בדיוק כנגד. זה נכון, אבל מה הגבולות שהוא מחפש? הוא מחפש האם מה שהוא דן בהם זה לא איפה אפשר להיות להר הבית. אם הוא דן בזה אולי יכול היה לו פתרון, אבל לא זה מה שהוא דן. זה מה שאנחנו יודעים היום. אז כנראה לא הייתה אפשרות לעלות להר הבית בכלל. ולא רק שלא הייתה אפשרות, יש מי שרוצה לומר בדעת הכפתור הופך, שנהגו פשוט, וכן עם הדבר, כשהוא אומר שלו וכן עם הדבר, הכוונה שנהגו באמת לא לעלות להר הבית בכלל. מסיבות מעניינות, יש הרב גורן, הרב זלמן קורן, יש לו הסבר מאוד מעניין הכפתור הופך, ועוד, אבל לא נוכל להאריך בזה גם, אבל על כל פנים זה גם נוגע לך למעשה, כי לשיטתו אסור להיות בכלל לכל הר הבית. המתחסי צחוק, כמו שראינו גם ככה נוקט, והם הכפתור הופך. אבל הוא לא דן על עלייה להר הבית, הוא דן על האם הכותל הזה הוא כותל הר הבית או כותל העזרה. אז אחרי שהוא אומר
שזה כותל הר הבית בגלל הקטע הטופוגרפי והעניין ה... והגודל אומר, ובאמת אני רואה את שער שושן פה. זה חלק מהעניין. עוד היום ניקח, אחרי שנדחה שזה כותל הר הבית, עוד היום ניקח שער שושן למזרח. וכן נקרא עם שערי חולדה, זה חלק. סמך על זה להלכה? סמך על זה להלכה מבחינת שזה כותל הר הבית, כן. אנחנו נעלה בצד השני, אז לפי כמידת כפתור עובר. מה, מלצפון? כן. אילו היה כוח פשוט, אין לכם להאמין. רק שכמו שכשמתחיל לברר לדרום, פתאום מגלים תגליות, גם לצפון מגלים. אין לנו זמן להגיע לזה, אבל גם בצפון לא פשוט, שמה היה בצפון. אבל אין לכם להאמין, כל צד לא יודע שיקל לצד אחר. זה ברור. על כל הפנים. עוד נקודה מעניינת בתוך כפתור הפרח, שהיא תמוהה, שהיא דבר מאוד מעניין, אבל לפי זה גם זה נפטר. הכפתור הפרח אומר, לצפון הפתח שאמרנו עליו שהוא שער שושן, מתחווה קשת, יש בכותלו שני שערים גבוהים. קוראים לה יש המון שער חבים. זה, כן? זה עדיין, זה קיים גם בזמנו. וישמעים באבן רחמה. הוא מסתבר שהם אותם שעשה שלמה לגמול חסדים אחד לחתנים ואחד לאבלים ומנודים. אז קודם כל נקודה מעניינת, זאת אומרת, כולם שואלים על הכפתור הפרח, איך יכול להיות, אתה מדבר איתנו על שער מבי בית ראשון, כשחרב בית ראשון וחרב בית שני, ואנחנו מדברים שכאילו היה איזה שער שמבי בית ראשון עדיין היה קיים מבית שני. מה זה? עד כדי כך שאתה קורא ספרים של חוקרים שכמעט להגו לכפתור הפרח. הוא כתב שער זה. אז שימו לב מה שמאוד מעניין. היום, מה זה? קוראים להם המון, זה לא סתם מסופקת, כמו שהרבי אברהם כותב, והכרתי והרבים אומרים. לא, קוראים להם המון שערי רחמים, זה לא קשור. כן, אבל זה שזה... לא, הוא אומר מסתבר שם אותם שעשו בה. כן, נכון, נכון, זה לא... אבל עצם האפשרות, איך הוא מעלה בכלל אפשרות כזאת? לא, הוא אומר, אחרי שהרבי מסתבר, הוא מסתבר שהם אותם שעשו שלמה לגמור חסדים אחד לחתיכה לבנים. ככה זה לשאול כפתור הפרח עצמו. הוא מסתבר שהם השערים שעשו שלמה, כן? אז כל החוקרים, איך מסתברה? מה מסתברה? איך אפשר להגיד דבר כזה שהיה... אז שימו לב דבר מעניין. כמה כפתור הפרח היה מדויק, כמה הוא היה באמת, כן? מה זה תמיד חוכם שחוקרים מברר? היום אנחנו יודעים, פרופסור אלעד מזר, שהאבנים שנמצאים כאן, מימין ומשמאל לשער החמים, הם אבנים מימי בית ראשון. שמעתם? אבנים מימי בית ראשון, מימי בית ראשון. ברור שהשער עצמו מחודש הרבה יותר מאוחר, הוא אפילו ממלוקי, כן, השער עצמו. אבל הרווח, כמו שאמרנו, הדברים נבנו על גבי מה שהיה. הרווח היה קיים ישר קדום, כנראה, ובאמת האבנים מימין ומצפון ודרום הם אבנים מימי בית ראשון. אז זה שכפתור הפרח כמו מדויק. על כל פנים, אבל נשאלת השאלה. הרי אנחנו יודעים שהמשנה תיארה לנו את השערים שנמצאים סביב הר הבית. בצפון איזה שער היה? כמה שערים היו להר הבית? סך הכל אומרת המשנה? חמישה שערים. פשוט בודק את הערנות שלכם. חמישה שערים. בצפון היה שער אחד. בדרום? שניים, שש, שערי חולדה, נכון. במזרח היה, הרגע דיברנו עליו, שער שושן. במערב, שער קיפונוס. אז כמה שערים היו במזרח? שער אחד. אז איך יכול להיות? שיש עוד שער אחד שאומר כפתור אחר שהיה קיים עוד מבית שני, וגם מבית שני, חוץ משער שושן, שהוא שער רחמי. איך יכול להיות? איך המשנה לא מזכירה אותו בכלל? פלא. זה השער של מנודים. לא של מנודים, עדיין, כן, שם החתנים ולהבינים, כן? אבל עדיין, המשנה הייתה צריכה להזכיר. שער טדי, שהמשנה כן מזכירה אותו, הוא שער שלא שימש לכלום, הוא אומר את המשנה. זה כן אני מזכיר? למה אני מזכיר? בצפון, נכון? לא שימש לכלום. טדי שימש לאותו מקרה גם למשנתמה, זה יוצא בטדי. לא ברור שזה היה טדי, זו שאלה. שתת הגרה, זו שאלה אם זה היה... אם בכלל שימש למשהו, כן. זו שאלה אם זה איך טדי. השאלה, טדי זה לא בשער עצמו, אולי תחתיו. יש מה, כל פנים, הפשט, אדרבה, אז גם אם קוד ככה, אפשר, נניח שבשער טדי עצמו, אז כן הזכירו את המש שיוצא משם, כן? אז למה שלא הזכירו את השער? פה שער של בנה שלמה המלך. נכון. מי אמר? נכון, כנראה שזה התשובה, אני חושב, ייתכן. אם אכן, כמו שמרוחם, רק אתה עופר עם קוד אחרים,
שכמו שראינו, שהר הבית המקודש עצמו בכלל בדרום, כמו שזה הכפתור הפך. כי אלה שערי חולדה, וזה, וכאן שער קיפונוס, שיש לדון איפה, זה גם דוגמה מעט, לא אספיק היום כמובן, ושער שם נמצא בשליש הדרומי, זאת אומרת שזה, נכון שזה שער, שזה שלום המלך, אבל הוא לא נמצא בהר הבית המקודש, בתקופה, מהתקופה, לכן הוא לא הוזכר במשנה. באמת יש משמעות כזאת, גם בפליקת רב לזר, הרב גורן ככה רוצה לומר, שבלי קשר על כפתור הפרח, שהשער שעשה שלמה לא היה בתקופה מהמקודשים. כן, ככה משמעות ה... יש לדון גם חייל חתיד, אם בכלל אפשר לעשות שער, פשט על פליקת רב לזר, ששלמה החליט מדעתו לעשות איזה שער, ומיד השם עלה השכיל, איך אפשר פתאום לעשות איזה שער מדעתך? אז מסתבר, כן, רב גורן דן בזה, שזה לא היה חלק מ... מהתף קוף. אבל על כל פעמים, אם זה אחרי כך קנים הדברים, כמו שאמרנו, קנים הדברים, אז באמת, התף קוף היה בדרום, וזה בכלל צפוני. המלחמות היו בגבול התף קוף ממש. זאת אומרת שהיו, איפה היו החומה של התף קוף? אנחנו לא יודעים. אולי זו הייתה החומה. לא, אתה היה חומה, אתה צריכה להסתיים לפני זה. נכון, זאת אומרת שהייתה איזושהי חומה שהסתיים. הייתה גם כניסה, היה איזשהו תדי, או היה איזושהי כניסה אחרת, זה פשפש, לא כניס, לא שער ממש, או שבאמת היו עולים כאן, מלחמים אחרי זה יחסים במקום אחר. למה צריך לשער הזה, אם בכלל יש אחריו, יש עוד חומה שחוסמת. זה שער לאבלים החתנים, שער להר, להר הבית, הוא כן נקרא הר הבית, גם יש חלקי רב לזר, להר המוריה, זה עדיין הר, אבל לא להיכנס לתפקו מקודשת. שאלה, כן, יש דברים עדיין תושבי בירור, מה המשמעות של זה, אבל כן אפשר ודאי להבין את זה. על כל פנים, ודאי, זה יישוב טוב, הקושייה טובה, ונדמה לי שגם יישוב טוב, אבל עיקר הדברים, כן, זהו, תוספת. עיקר הדברים זהו, עצם מה שהזכרנו, העובדה שכפתור הפך לא מזכיר בכלל את כיפת הסלע, והעובדה שהוא יכל לפתור את הבעיה שלו בזה, והעובדה ששער שושן שהוא מזכיר אכן מפורשת, כמו שהוא אומר בשליש הדרומי, ושערי חולדה שהוא מזכיר. היום הוא לא נמצא שער שושן. מאוד מעניין. למה לא נמצא? אנחנו יודעים שכל... השליש הדרומי, אני יכול לקרוא לי שתיים, שזה, כל החלק הזה, רובו, חוץ מקטע אחד. הקטע הזה ממש הוא קטע הרודיאני, כן, לפי החוקרים היום של הורדוס בנה. אחרי זה, בערך 32 מטר אחרי זה, יש לנו קטע שהוא קטע חשמונאי, מאוד מעניין. אגב, זה גם דבר מעניין. אם נאמר שכאן מקום המקדש, אז זאת אומרת שהחלק הזה הוא מחוץ לתקופה מהמקודשים, לפי העמידות של המשנה רבו מלא הדרום וכו' וכו', ובכל זאת יש כאן קטע חשמונאי. אז בוא נאמר שהורדוס הרחיב. אני הרחיב לדרום. אבל האם גם החשמונאים הרחיבו לדרום? עוד לפני הורדוס? יש לנו משהו שהוא פלא. ואם כבר אנחנו מזכירים, תזכרו מה שאמרנו קודם לסוף ספלאבי שהזכיר איפה הורדוס הרחיב? בצפון. זאת אומרת שאם אני באמת לוקט שהמקום... כמו שהכפתור הפך הקודש, האזור הזה הוא האזור המקודש, אז ברור שאיפה הייתה הרחבה עקרונית בצפון. כמה הוא הרחיב, אני לא יודע. אבל הרחיב, כן. כמה הוא מוכב קודם והוא הרחיב, אני לא יודע, אבל הרחיב בצפון. זה מפורש בספר שלביס. על כל פנים, אמרנו שננסה גם להתייחס למה שהתייחסו לדברים האלה. אז כדי לנסות ליישב את הקושי הזה שלכאורה מפורש באחד מגדולי הראשונים, שלא כדברי הרדב"ז, זה לא כמו שנוקטים היום. אז קיבלתי כמה תגובות, כמה ניסיונות ליישוב. נקודה, התגובה הראשונה שעוד נכתבה כבר מזמן, זה שלמעשה הכפתור הופך, כשהוא אומר, קח את ה... איך נחזור פה אחורה? כמו שנחזור אחורה. קח את החומה ותחלק אותה לשלושה חלקים, אז הכוונה לא החומה הזאת, אלא הכוונה כל חומת העיר. כמובן שהדבר, ואז אם תקרא את כל חומת העיר ותחלק אותה, אז זה מגיע לאזור הזה. עכשיו, כמובן שהדבר הזה הוא דוח גדול מאוד בלשון של כפתור הפרח, הוא פתאום מבלבל אותם, הוא מדבר על כותלי הר הבית, זה ממש לשון של כפתור הפרח בכל מה, ופתאום כותל אחד, כשהוא מדבר על כותל הר הבית, אותו כותל שהוא דן שהוא כותל הר הבית או לא, פתאום, באותו שם, כל הכותל הר הבית, הוא מתייחס לכותל כל העיר, כמובן שהדבר הזה הוא מאוד מאוד מוזר. אבל גם מבחינה ארכיאולוגית, אנחנו יודעים שזה לא נכון. אנחנו יודעים שהצורה הזאת של ההר, של המבנה, שמכאן כבר לא הייתה חומה, בערך 100 שנה לפני שכפתור הפרח הגיע לירושלים, האיומים החריבו את חומות ירושלים, ירושלים יש לה פרזות.
והחלק הזה היה חרב בהמשך מההמשך פה, צפונה. כך שלא יכול להיות שהגופתו הופך להתייחס למשהו הזה. זלמן קורן רצה לומר שנכון שהיה חרב, אבל אולי הוא הגיע קצת יותר עד מה שנקרא בית תפלתם, על בית התפלות שלהם, סנטה אנה, יש איזה מקום בהמשך. אבל לרדת יום זלמן קורן יש ציור של ברנרד פון ברייטנבאך, שזה אגב, הציור הזה מאוד, רב זלמן קורן בעצמו אמר לי שהציור הזה הוא לא ציור, הוא תצלום. כי הוא צייר בצורה כל כך מזויקת. זה צייר גוי שצייר בזמנו של הרד באז. אנחנו לא קרה איזה שינוי מהותי, אנחנו לא יודעים שקרה איזשהו שינוי בחומת ירושלים מתקופה לכפתו ואחר הרד באז. יותר מזה, עוד לפני הרד באז, אחד מנושא המסעות רבי שלמה מוולטר, כותב שירושלים משלת פרזות, כי אני פשוט מתאר את זה שאין מה שאנחנו יודעים, היסטורית וארכיאולוגית, שהיובים החריבו. אבל על כל פנים, בציור הזה של ברייטנבאך, הוא מציין נקודות בירושלים, והוא כותב בפירוש את המנזר הזה, סנטה אנה. והמנזר הזה נמצא מחוץ לחומות, כפי שהם קיימים גם היום וגם אז. והראיתי את זה לזלמן קורן, אכן זאת הודעה לדבריי, לא, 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 לא מצא לזה תשובה, אמרו שזכרנו שזה לא נכון. זכרנו שבאמת זו הייתה החומה שהייתה אז, הכפתור אופר חילק את החומה הזאת של החלקים. ניסיון נוסף, שעכשיו לאחרונה כתבו לי, ואני אומר את האמת, שלולי שכותבים לי את זה, אני חושב שלא הייתי מעלה בדעתי שאפשר או צריך בכלל להתייחס לאפשרות הזאת. הדבר הזה מצד עצמו הוא פלא פלאים, הוא גם לא נכון, גם טעות מבחינת עצם מה תראו, אבל גם זה להעמיד את הכל, להפוך את הכפתור הפרח להיות כסומה בערובה, עד כדי כך, אני לא מגזים, ממש שלא לא, לא מבחין מימינו ומשמאלו. וזה כך, בעצם לומר, אני אומר את מה שנכתב, קודם כל להגיע בכפתור הפרח. כשהוא אומר קרן מזרחי דרומי, אז בואו ניקח את המחק ובמקום דרומי נהפוך את זה לצפוני. והיינו שאם תחלק את זה הכותל לשני חלקים, יהיה זה הפתח לא פה, אלא בחלק בשליש הצפוני של הכותל. עכשיו יש בעיה, מה נעשה עם שערי חולדה שנמצאים בדרום? אז לא יכול להיות שפה המקדש, ופה, וזה נמצא שם כל כך רחוק. ולכן, סבר הכפתור הפרח, אני אפילו מתפלא אני עוד פעם אומר את זה, אבל כי כך נאמר, שהר הבית היה ריבוע. שהר הבית היה 5,000. זאת אומרת, מה שכולנו רואים היום, מהר הזיתים, הכפתור הפרח לא יכול היה לראות, אלו, הוא לא הבחין בזה. שהחומה המזרחית היא יותר ארוכה מאשר החומה הדרומית. אז הוא חשב משום מה, טעה לחשוב, שהחומות האלה הן באותו אורך. בסדר? וכן, אני... אבל הדברים נאמרו ונכתבו. עכשיו, היות והוא טעה לחשוב שזה אותו אורך, ממילא הוא זיהה את זה כשערי חולדה, וזיהה... ועוד פעם, ניקח את המחק ונשים פה את השליש הזה שהוא פה. אבל אז יש לנו בעיה, כי בפועל אין לנו שום... למה זה עוזר אם זה ריבוע? למה זה עוזר? כי הוא פשוט טעה, הוא לא ראה את המרחק. הוא לא ראה ששערי חולדה הם רחוקים כל כך מישר... הוא חושב שמדובר באותו... הכל נמצא בריבוע קטן של 5,000. אוקיי, אז הוא מזהה באותו מקום, אותו מתחם. מה שכל ילד יכול לראות היום מהר הזיתים, או כל אדם שרואה שהקודל הזה הוא לא אותו אור של הקודל הזה, משום מה הכפתור הפרח לא יכל לראות, כן? קשה למדוד ממרחק. אז לטובת השאלה הזאת, יש פה את עצום העניין, אני לא חושב שנצטרך את זה, אבל... אני רק אעשה ל... רגע, הנה. יש את עצום מ... ואפילו לא כותל כל המזרחי. אנחנו יוצאים עכשיו בהר הזיתים, שימו לב, זה הכותל המזרחי, וזהו הכותל הדרומי.
חשב הכתור הפרח שמדובר באותו אורך. עכשיו אנחנו מדברים, אנחנו לא מדברים על מי שסתם הולך ומסתכל, אנחנו מדברים על מישהו שמדד והסתכל ומדד את השערים וראה את השערים ובדק הלכתית וכותב גם על האורחים. כי נפקא מינה, האורחים זה נפקא מינה בשבילו, זה לא יותר מקוף למדהי. אז איך אפשר לומר דבר כזה? גם זה, גם אם נאמר יותר קטן, עדיין אי אפשר לומר שמדובר באותו מרחק, וזה גם לא יעזור. כי אני יודע שעדיין זה יותר ארוך מזה. אז זאת אומרת, חייב להיות שהכותל הזה, שלא כל הכותל יכול להיות כותל תשתף תקופה מה. נכון? אם הכותל הזה יותר ארוך מהכותל הזה, לא יכול להיות, אם זה תף תקופה מה נגיד, אז זה לא תף תקופה מה. או אם זה תף תקופה מה, לא יכול להיות שזה תף תקופה מה, נכון? סתם לוגיקה פשוטה עוד לפני המתמטיקה, חשבון וגיאומטריה. נכון? אני לא יכול לזהות אותו. אז אחד מהם הוא לא תו גורמה. אז אני לא יכול לזהות שפה נמצא, אז אתה פה נמצא שרשון ופה נמצא שער חולדה. והם חומות הר הבית, זה לא יכול להיות. אז משום מה, כן, עכשיו לא רק שכל זה מגוח, אני לא יכול להיות, והוא, זה, כן, צריך לזכור על מי אנחנו מדברים כאן, כן? אחד מרבותינו הראשונים. גם על מישהו היום הייתי אומר, אבל הרי שגם כל הדבר הזה הוא בטעות, בגלל ש אם באמת בוא ניקח ונמדוד שליש מהחלק הצפוני, נגיד שאנחנו כן גורסים ככה, זה שליש מהחלק הצפוני, זה לא מגיע אל מול כיפת הסלע. אתם, אם לוקח את זה שלוש ומחלק לשלוש, זה מגיע בדיוק לשער החמי. שער החמי כמובן נזכיר אותו, נזכיר אותו הכפתור אופר, נכון? וזה לא שער שושן. אז פשוט טעות במדידה. אז כשבין השאר הזכרתי גם את זה למי שכתב, טוב, אבל הוא לא דק. זאת אומרת, הוא לא דק, הוא גם טעה, שזה גם הוא טעה, הכתיבה צריכה למלחוב, וגם, או מי שהייתי, גם טעה לחשוב שזה השליש, גם טעה לחשוב שזה מול כיפת הסלע, כי הרי גם אם נחליק לשלושה, זה לא מגיע, לא מתקרב להיות אל מול כיפת הסלע. כן? וגם טעה שהר הבית הוא ריבוע, למרות שהוא לא ריבוע, קיצור, הפכנו את הכפתור הפרח לשם ישמרנו. עכשיו, לא רק זה, הרי הכפתור הפרח כותב, אז כאן יש עוד ועוד, לא צריך להרי להעריך בזה, אני מעריך כי פשוט כתבו את זה וניסו לגונן על זה, מאמר ועוד מאמר, בשני רבנים שונים, כך שזה דבר מפלים. לא רק זה, הכפתור הפרח כותב בפירוש, לצפון הפתח שאמרנו שהוא שער שושן, כי אם תחווי קשת יש בכתלו שני שערים גבוהים. נכון? זאת אומרת, כמרחק, יש מרחק בין שער שושן לבין שער חמים. אם אני לוקח את המחק וכותב שהשליש הצפוני, מדובר בשליש הצפוני, שהוא נגמר בדיוק בשער חמים, אז מרגיש שהוא לא דק פורטה, כן? אז זה פה או פה, לא יודע איפה מה, רוצה להגיד שער הלוויות. שזה גם פלא גדול. יש איזה שער קטן פה, שהוא בגודל של מטר על 2.5 מטר. שזה שער, לא ברור ממתי, אבל יש שם איזה שער סתום. ודאי שזה לא יכול להיות שער שושן, כי זה לא המידות של שער שושן. כן, הגודל הזה היה בזמנו של כפתור הפרח, לפי האבנים האלה היו, זה היה השער הקטן הזה. ודאי שזה לא שער שושן. זה, כותבי המאמר ניסו להגיד שאולי זה שער שושן. זה קרוב לשער חמים. מה הוא אומר? כי אם תחווה קשת, שער חמים. כל מקרה מחלק את זה לשליש לשליש. זה באמת רחוק. שיגיד עוד שליש. הוא מחלק את המחומה לשלוש חלקים. אז למה הוא משתמש בסוף שליש, ואז כי מתחווה קשת, בעוד שזה בדיוק שליש? זה שאלה טובה, הוא יכול היה להשתמש במשהו אחר, אבל לא היה חשוב לו כנראה להגדיר איפה נמצא. כי באמת שאלה חמי זה בדיוק עוד שליש. שתמש בחלוקה שהוא קורא את זה. זה שאלה טובה, אבל אני חושב שתשובתה בצידה, כי למה הוא מבחין בשער שושה? קודם כל הוא יכול היה כנראה. וזה לא כזה משנה. שער שושן לא משום. נכון, זה גם נכון. זה גם נכון. זה לא ששער שושן נמצא בדיוק בשליש, הוא נמצא בתוך השליש. אז זה בתוך השליש וזה בדיוק בשליש, לכן זה באמת לא קשור. אבל חוץ לזה, אני חושב שהסיבה שהוא זיהה את שער שושן והיה חשוב להגיד איפה שער שושן, חוץ לזה ששערי הר הבית, כי שער שושן היה סגור אבני גזית, היה קשה להבחין בו, מה שאין כן,
כולם יודעים איפה שער הרחמים, כי אני אומר, תדע לך ש... כי אתה רגש את, יש שם שער שכולם הולכים אליו. אבל אני זיהיתי את שער שושן שסגור בנגזית, כן? אז ברור שזה... פה הוא צריך לתת מדרי מקום, ופה לא צריך, רק פה כללית, תדע לך שצפונית לא נמצא שער הרחמים. על כל פנים, כל זה פשוט, כל השערות, הניסיונות האלה, הן בלתי אפשריות, וזה סוג של, אני חושב, יש מסמנים את ה... יורים את החץ, ואחרי זה מסיים את המטרה. שאני גם מוחק, גם מוחק, גם אומר שהוא חשב שזה ריבועי, לא ראה טוב, וגם לא מדד נכון, וגם חשב שזה עומד מול כיפת הסלע, או שלא עומד מול כיפת הסלע, ובאמת חושב שיש כיפת הסלע, או שלא מזכיר שום, שום מילה עם כיפת הסלע, אבל הוא כן הניח שכיפת הסלע היא, היא כיפת הסלע. היא מקום קודש הקודשים, דבר שהוא כמובן, כמובן פלא. לא רק זה, אני אפילו יותר מזה. לא יודע אם זה יותר מזה, אין יותר מזה, אבל... בוא נאמר שהוא חשב שהכל זה... חמש נורא לחמש שתמה. היה לא ראה טוב, היה מטושטש אותו יום, וחשב שהכל לחמש נורא לחמש. אבל זה לא מתאים למרחקים של רובו מיד הרוב שני מזרח שישים מן הצפון, אם זה מקום קודש הקודשים. להפך, ההימצאות של השער הזה פה, נניח שהוא ראה פה איזה שער, ההימצאות של השער הזה פה היא לא מסתדרת עם המרחקים. זה רחוק מדי. כמו שרובו מיד הדרום, כן? אז שני לו, זה צריך להיות יותר קטן, המרחק לצפון צריך להיות יותר קטן מהמרחק למזרח. והמרחק לצפון הוא פי עשר, מהמרחק למזרח. זאת אומרת, המרחק פה גדול מדי. אז מה נגיד, שהוא שם לב רק בדרום ולא יסתכל לצפון? זאת אומרת, כי חלק מכותב המאמר, הוא אומר, זה מסתדר אם הוא בא מן הדרום. כן, כי הוא ראה פה, הוא ראה שיש פה רוב נמצא בדרום. רוב השטח הפנוי, ולכן זה מסתדר לו. אז יפה שזה מסתדר עם החלק של רובי דרום, אבל זה מסתדר עם הצפון. הוא רחוק מדי מן הצפון. אז כשכתבתי לו את זה, אז הוא אמר, אז אולי הכפתור הפרח, כשהוא בא מן הדרום, הוא התייחס לחיל, ולא לעזרות. כמו שהמשנה דיברת על עזרות, אולי לחיל, אבל לא רק המשנה. כפתור הפרח בעצמו כותב על העזרות, לא על החיים. וכשהוא כותב את המשנה, הוא כותב בו מדרום, הוא מתייחס לעזרות בפירוש. אז כך שגם זה אפשר לומר. אבל כל זה לא צריך, כל זה פשוט ריבוי מילים על דברים שפשוט לא ניתנים להיאמר ממש. אבל זה הניסיון, זה מה שניסו לכתוב לכפתור הפרח. כל פעמים מפורש בכפתור הפרח, כפי שהוא בלי מחיקות ובלי להפוך אותו לחלילה לעיוור, שלא היה מקום קודש, לא הייתה מסורת. ברורה על מקום קודש הקודשים שעל פי אפשר לסמוך הלכה למעשה, וככל הנראה, המיקום שהמילה שלה דווקא דרומי. יש להעריך הרבה, אני רק רוצה, אולי נסיים בזה, נקודה מעניינת, שעוד פעם, מילה הוכחה, צריך לעשות חלוקה מאוד ברורה, בין ממצאים ארכיאולוגיים, לבין ביאורים הלכתיים. שייתכן שהם צימחים ארכיאולוגיים מספיקים כדי לברר את ההלכה, אבל הברור שלנו כתנדר חיים צריך להיות האם יש פה קנה מידה מספיק בשביל שזה ייכנס לתוך השאלה ההלכתית. אבל רק בשביל לסבר את האוזן ובשביל לברר עד כמה הדברים באמת מסופקים, עד כמה דברים לא פשוטים, כמה צריך לברר אותם, וזו אולי המסקנה הכי חשובה שצריכה לצאת כאן מן השיעור, שברוך השם, בעזרת השם, מיראי בין המקדש, אנחנו עוסקים ב... בהלכות בניין בית המקדש, נזכה לראותו בנוי במהרה על מכונו, אבל עד שלא נברר את הדברים בפועל, אנחנו לא יכולים להיות סמוכים על השערות, או על מחקרים, או על ידיעות כאלה ואחרות שנמסרות או נאמרות, כל הדברים לא מתבררים, יכולים להתברר ולא מבררים אותם. אז הנה רק דוגמה מעניינת, ש... דברים שנכנסים גם לעניין הארכיאולוגי, ואגב, כל מי שעוסק בארכיאולוגיה יודע את זה, שהיום הדבר הזה ברור, 100%, זה האמת לאמיתה, ולמחרת פתאום, אופ, לא, מצא משהו אחר, כנראה שזה לא נכון, והכל השתנה. דוגמה לזה, למשל, שדיברנו על החקרה. החקרה, איפה נמצא החקרה? כל כמה שנים, יוצא איזה מחקר שבטוח, זה המקום, מצאנו את החקרה. ואחרי, לא, מה פתאום, זה הייתה טעות ומקום אחר. רק דוגמה, כי זה עוד הרבה דוגמאות כאלה. אז גם הנושא הזה, ודאי שכל עוד הדברים לא יכולים להתברר ולחקר על ידינו בצורה ברורה, ולהיכנס כדי מדי הלכתי, אז אי אפשר לסמוך על זה להלכה. בואו תראו נקודה מעניינת ארכיאולוגית. אני מדגיש שמדובר בנקודה ארכיאולוגית, כי
היה מי שהתייחס לדבריי ותפס זה כאילו זו נקודה עקרית. זו נקודה עקרית, זו נקודה מעניינת. היא שווה, שווה בירור ושווה, שווה בדיקה. תראו, יש... בוא נתחיל מזה. הרי אם יכול להיות, יכולה להיות איזושהי חומה, כמו שאמרנו, שכן מסתדרת עם מידות האמה, זה ודאי לא הכותל המזרחי, ולא הכותל המערבי, אלא איזה כותל? הכותל הדרומי, נכון. מה היה מידת הכותל הדרומי? זוכרים? 280 מטר, נכון? עכשיו בוא נראה, כפתור הפרח אמר לנו שהוא רואה את שערי חולדה בדרום, ורואה את שער שושן במזרח, ורואה את שער קיפונוס במערב. עכשיו, שער שושן במזרח לא קיים היום. הסיבה שהוא לא קיים, וגם, נקודה מעניינת, מה מוסגר, גם לא היה קיים בזמנו של הרדבז. כי אילו היה קיים בזמנו של הרדבז, הרדבז בתשובה כותב, הראיה שהכותל המזרחי הוא כותל עתיק והוא כותל של הר הבית, כי נמצאים בו שערי רחמים. למה הוא לא כותב שער שושן? הנה, שער שושן, אל מול אותו שער שושן שמזהה כפתור הפרח, אל מול כיפת הסלע, למה כמו שנטען קודם, למה אותו לא מזהה הרדבז? כי ברור ששער שושן שעליו דיבר הרדבז, אני אראה עוד פעם, זה המפה הזאת שאנחנו מדברים עליה, זה הדרום, כן, זה הדרום, מזרח, מערב, ממוקמים, זה כיפת הסלע, אז ברור ששער שושן שעליו דיבר נמצא בחלק הדרומי. היום אנחנו יודעים, יש לנו מיפוי של כל האבנים, של הכותל, החלק הדרומי בתקופה הממלוכית, החלק הזה, החלק המזרחי, רובו נהרס ונבנה מחדש. דהיינו, בין הכפתור הפרח על הרדבז, נהרסה חומה בחלקים רבים ממנה, והחלק הזה בדיוק, בחלק הדרומי הזה, ונבנתה חומה חדשה. זו הסיבה שהרדבז כמובן צריך להוכיח, תדעו לכם, בכך הכותל המזרחי הוא כותל עתיק ולא כותל חדש, למרות שהוא כולו מודרני, כי הוא נבנה, רובו נבנה אז בתקופת הרדבז, קצת לפני הרדבז, אבל הנה, יש את שערי החכמים, שזה יהיה כפתור הפרח, אז זה ודאי שער, זה ודאי קדמון, כן, החומה הזאת היא קדמונית. אבל החלק הזה עוד היה בזמן הכפתור הפרח, והיה פה כנראה את שער שושן, שדור זה הכפתור הפרח. אבל מה כן נשאר לנו? נשאר לנו שערי חולדה, ונשאר לנו שער מאוד מעניין, שהוא בעצם... נקרא היום שער ברקלי, על שם המוצא שלו, האמריקאי, שהוא נמצא היום בעזרת נשים. אז כך שהסיכוי שלנו לראות אותו מקרוב הוא אפסי, אבל אפשר ממרחק לראות שאיפה שיש איזו כניסה בצד ימין בעזרת נשים שם, שעולים לאיזה כוך או משהו, ושם רואים את המשקוף שלו. את המשקוף של השער הזה, אפשר לראות אותו מבפנים בתוך הר הבית. וזה אחד השערים של החומות, זה בעצם אולי השער היחיד שנשאר עם המשקוף שלו, בצורה כזאת שלמה, גם משקוף וגם שני עמודים שמחזיקים את המשקוף. המשקוף, את החלק העליון. על כל פנים, זה מאוד מעניין, כי אם זה שער הר הבית, נוכל לפי זה אולי למדוד את מידת האמה. כי הרי חז"ל אומרים לנו מה היה הרוחב של שער הבית, מה היה גובה שער הבית, נכון? הרוחב היה 10 אמה, והגובה 20 אמה. אז לגבי הגובה אנחנו בבעיה, אנחנו לא יודעים איפה בדיוק נגמר השער הזה, אבל לגבי הרוחב אפשר למדוד, ואכן, הרב זלמן קורן כותב שחבר שלו, מהנדס, מאיר קוזליץ היה באיזה פעילות מבצעית של הצבא בתוך הר הבית, והוא מדד מבפנים את השער הזה, והמדידה המדויקת, כך הוא כותב במאמרו הראשון, זה המקור, המדידה המדויקת של השער הזה מבפנים היה 5 מטר ו-60 סנטימטר. אגב, מתאים לאותה מידה, גם שערי חולדה. שערי חולדה, ששם פה זה קצת יותר קשה למדוד, כמעט שיש לנו שם לא ברור מה מקורי ומה לא, וזה שני שערים צמודים, ויש שם עמוד עגול באמצע, אבל גם מגיע ל-5.5, כנראה, שאלה מאיפה למדוד. אבל המדידה המדויקת, שם, 5.6. עכשיו תגידו לי אתם, הגנים האוטומטיים שהיו פה קודם,
אם חמש, אם אנחנו מדברים על עמה של 56 סנטימטר, אז כמה יוצא 500 עמה? יכולים לחשב? מה? תחשבי, זה אפשר לשים מחשבונים? 280 מטר בדיוק, נכון? יוצא ש 500, אם אכן העמה היא 50 סנטימטר, הדבר תואם במדויק, השערים שאותם ראה כפתור הפרח, תואמים במדויק את הכותל הדרומי של 280 מטר. עכשיו, אמרתי לתי רק שנייה, אם זה 280 מטר, בוא נראה מה קורה בצד המזרחי. בצד המערבי עוד לא מצאתי, הצד המערבי הוא נראה שהוא כותל אחד אחיד שעשה אותו, כנראה הורדוס ושחידש, אבל בצד המזרחי עושה דבר מאוד מעניין. קצת דרומית לשערי רחמים, פתאום אנחנו מוצאים איזה מגרד בתוך החומה. החומה הולכת לשער, פתאום, הופ, נכנסת פנימה, וממשיכה צפון. הדבר הזה נמצא, מה שבעצם עורר את ענייני בדבר הזה, היה התמונה שהזכרתי של בריידנבך. אתם רואים את זה? זה הציור של בריידנבך. מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? יש פה איזה משהו שהוא... מה זה? אני מסתכל בחומה, ואני אומר, רגע, זה קיים היום, זה בדיוק זה. שפשוט היה מוקף במגדלים. אתם יודעים איפה זה נמצא? מה המרחק של הדבר הזה מהדרום? כן, זה 276 מטר, משהו כזה, 276-277 מהדרום, שזה בעצם תואם את האורך של החומה הדרומית. זאת אומרת, בוא נאמר שהיה פה איזשהו פנייה. כן, פה הייתה החומה שהלכה ככה, נגיד, צורה כזאת. אז פה בוודאי שיש איזשהו מבנה, כן, כל חומה, ואם אני שובר אותה, שובר את זה, אז בוודאי שזה לא יישבר בדיוק ב-280 מטר, כן, בוודאי שאני אגוס קצת דרומה, אבל לכאורה זה תואם בצורה מאוד מעניינת ומרתקת את האורך של החומה הדרומית, ושל מידות השערים לכאורה. אז זה סתם נקודה מעניינת שיש לדון בה, עוד פעם, צריך לברר את הדברים, זה גם, שלא ניתן עכשיו לצד השני, ברור שצריך לברר את זה, ברור שזה לא פשוט במבחינה ארכיאולוגית. השאלה היא, גם מבחינה ארכיאולוגית, מה קורה כאן מתחת לחומה המערבית, האם באמת זה תוחמת את הר הבית, או שיש כאן איזושהי חריגה מהר עצמו, ויש כאן איזושהי הרחבה בצד המערבי, שבהחלט ייתכן. ועוד כל מיני דברים שצריך לברר, אבל רק זו נקודה שמעוררת מחשבה. עוד דבר מעניין, אם תרצו, או שבזה נעמוד, אולי נזכיר רק את זה, ובמשפט אחד. אנחנו מוצאים מקוואות בחלק הדרומי של הר הבית שיוצאות כאן, שנמצאות כאן מתחת לגרם המדרגות של השער המשולש. זה מקווה שנראה, לפחות איך שמתארים את בן דוב הארכיאולוג, שיש מנהרה ש... שבעצם יוצאת מתוככי הר הבית אל תוך המקווה הזה. ניסיתי לבדוק את זה בעיניים, אבל עצרו אותי. זאת אומרת, לא נתנו לי, לא עצרו בפועל, כמעט עצרו בפועל, אבל המשטרה הזו הייתה שאני שם, לא נתנה לי. שני כמה שנים לבדוק את זה, זה פשוט לא... שאלתי אם אני יכול לקבל אישור, שאומר, גם הרמטכ"ל לא יכול להיכנס לשם. אוקיי? אם גם הרמטכ"ל לא, אז כמובן ש... מה שקרה זה שהוואקפים למעלה ראו אותי והתחילו לצעוק, זה מה שקרה. על כל פנים, זה נמצא מתחת לגרם המדרגות פה, שעולה לשערי חולדה, ויש שם מקווה, ויש שם איזושהי מכילה שנכנסת לשם. זה מעניין, יש לו מחלוקת אחרונים, שער המלך, חנוכת הבית, האם המקווה, המכילה שאליה ירד הכהן נטמע, הוא צריך להגיע למקווה כדי לטבול, האם המקווה היה זה היה בתוך תחום הר הבית המקודש, או מחוץ לתחום הר הבית המקודש. חנוכת הבית אומר, זה היה בהכרח מחוץ לתחום הר הבית המקודש, כי מה הסיבה? כהן שנטמע, תחזיקו ראש עוד דקה, אנחנו בזה מסיים, כהן שנטמע, למה הוא נכנס למכילה? למה הוא נכנס כדי לטבול? נכון, רק קריל אחד מהם היה יורד ולא יכול לתחת למסיבה? כי? נכון, מכילות ההתקדשו, בדיוק, מכילות ההתקדשו. אומר חנוכת הבית, מכילה שמסתיימת בתוך הר הבית התקדשה. זה לא יעזור, צריך שהמכילה תסתיים מחוץ להרבה, שהפתח יהיה מחוץ, כדי שיוגדר מכילה. זה מחלוקת מעניינת מהשאר המלך קצת לחלוקת הבית. לכאורה, אם אכן, כמו שהארכיאולוג בן דוב זיהה את זה כמקווה, זה המקווה
שם מחילה יורדת אליו, ואכן הוא מצא שני צדדים, זה מאוד מעניין. יכול להיות שיהיו הרבה מחילות כאלה, ודאי שיהיו עוד מחילות כאלה. אבל הוא מצא משני הצדדים מקומות לאבוקות, כמו שהמשנה אומרת. והמחילה הזאת הוא מבית שני, מוכחת מבית שני. הוא הוכיח את זה במשימה ארכיאולוגים שם. והיא אכן מגיעה למקווה. עכשיו אני שואל אתכם שאלה מאוד פשוטה. בוא ניקח נגיד כפתור הפרח. ונגיד כחלוקת הבית, שהמקווה צריך מחוץ לתפקופה. ובוא נגיד שפה זה קודש הקודשים, זאת אומרת שתפקופה מה נגמר בערך פה. וכל הסיבה למה הכהן נכנס למחילה, כי למעלה לא יכול להיות כי זה קודש. למעלה המחילות לא התקדשו, נכון? אז אני בונה מחילה מתחת לקודש. למה לי להמשיך מחילה, כאן נגמר התפקופה מה? למה להמשיך את המחילה עד מחוץ לחומה הזאת? אם התף קוף נגמר פה, תעשה את המקווה פה. אפשר לזור של... למה לחצוב בסלע, להמשיך לחצוב בסלע עשרות מטרים, כדי להגיע ולעשות מקווה מחוץ לחומה, שהיא בכלל רחוקה עשרות מטרים מחומת הר הבית המקודש? בשביל מה? מחילות... פה לא צריכות במחילה יותר בכלל. פה זה כבר לא מקודש. למה להמשיך את המחילה? או נקודה למחשבה. ויש עוד כמה וכמה נקודות כאלה, אבל נשאיר את זה לזמנים אחרים. על כל פנים, היוצא מדברינו, שוודאי בכדי, בעזרת השם, זאת את בית מקדשנו ותפארתנו, נצטרך לברר את הדברים ולחקור. וודאי שאנחנו צריכים לדאוג בלי פשוט וברור לריבונות שלנו למקום, ויש דרכים שונות לדאוג לריבונות הזאת, צריך לחשוב איך לעשות את זה. יש כל מיני דרכים. והפרלמנטרית, ועוד כל מיני דברים שצריך וחובה עלינו לעשות ולחשוב איך לעשות. ואולי לא, אנחנו צריכים לדרוש יותר מזה, לדרוש יותר מזה, לא רק, מה זה לעלות להר הבית? זה שאנחנו רוצים לעלות להר הבית, לעשות סיבוב. אנחנו רוצים יותר. אנחנו רוצים, בעזרת השם, לבנות את בית מקדשנו ותפארתנו. זה, לשם אנחנו שואפים. זה לא להקטין את השאיפה, אלא להגדיל את השאיפה. כשם שלנו אסור להיות שם, גם לגויים אסור להיות שם. אין פה, זה לא, אין פה חלוקה. וצריך לדבר על זה בדברים ברורים, לדבר בצורה ברורה ביד רמה, זה פשוט. אבל לגבי הבירור ההלכתי, האם אנחנו באמת יכולים, מעבר למה שאמרנו בהתחלה, לגבי התועלת והנזק, או לגבי המדרון החלקלק, שזה נושא בפני עצמו, הלכתית, אבל גם לגבי הבירור המציאותי של המקומות בהר הבית, כרגע לפי הנתונים הקיימים, אין לנו מספיק נתונים שיחסים בקנה מידה הלכתי, על מנת שנוכל לפשוט את הספקות. כמו שאמרו לנו וכתבו לנו בפירוש, גדולי הדורות בירושלים מהדורות הקודמים, וכמו שאמרנו רבותינו. ולכן, אנחנו צריכים לדרוש לב שיתנו לנו לברר, אבל עד שלא, עד שהדברים לא מתבררים, לא נוכל להכריע בזה הלכה למעשה, ולהיכנס לספקות לראות את הדרבנן וכו'. בנושא הזה, ובעזרת השם, נזכה לבנייה בית המקדש, במהרה בימינו. יישר כוח.